לשם, חלק א', מאת יוסף חיים ברנר. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. בחורף, אסופת סיפורים מאת יוסף חיים ברנר. סיפור ראשון, שמה, חלק א'. לשם, כי מה עניין ומה חפץ פה, באלו החיים, בעיירה זו, בית אבי השפל, גינת אמי הקטנה, בית המדרש האפל, הרחובות הצרים עם גידולי הפרש שבצדיהם, החדר בבית זבולון הקצב, מלמדי רי נחמן הצהוב, עם שפמו הצהוב לבן ונחיריו השחורים מאבק טבק מורח, ומה עוד? ושמה, שמה, הוי, מה חשוב ומה נעים. עיר גדולה, עיר מחוז, רחובות שעוד לא ראיתי כמוהם לרוחב, רשויות הרבים ממש, בתי כנסיות ובתי מדרשות לעשרות, 30 שמעתי אומרים. ובכולם למדנים לאין מספר. בישיבתו של רב ישעיה מהרם גרדה, מאיר המוץ דעירנו, המייעץ את אבי לשולחני להתם, יותר מ-60 תלמידים. וזוהי עוד ישיבה קטנה, כך היא נקראת לפי דברי הרב. ורב ישעיה מהרם, מה נאה שם זה? והלב, לב נער, בן 12, סוער ומתגעגע. הנה סוף החורף, נסוע אסע לשם מיד אחר חג הפסח, אהיה זריז מקדים. אני בא אליו, והוא רבי ישעיהו יושב בתלית ותפילין ולומד. אני ניגש והמכתב בידי. היי יניק קנקן חדש מלא ישן, ומובטחני בו, וכולי. הוא שמח עליי, מקרבני, ואני איני מחזיב את תקוותו. להתמדתי אין קצב ומידה, יום ולילה פי אינו פוסק מגרסה. שם הלא האוויר אחר, ההתמדה אחרת, שמה, לא פה. בבבא קמא בקיאני בעזרת השם יתברך כראוי. נשאר לי איפה לרכוש במשך הזמן בקיאות במציע ובטרה. מילתא לא זוטרתא, אך גם לא למעלה מכוחותיי. שמה הלא לא פה. השיעור יהיה בוודאי באחת הבבות האחרונות. את חברתה אלמד בפני עצמי, ועל הראשונה אחזור דף ליום. נמצא. בסוף הקיץ, בימי אלול, אני שב משם. הן העיר לא רחוקה. נו מה? שואלני הרב שבירנו. שלוש בבות רבי, אני עונה ולבי עולה על כל גדותיו, עוד לפני בר מצווה, משתומם העולם. ואני מתהלך לי בעיר מולדתי הקטנה, יושב בקלויזנו העלוב, נח מעבודתי הקשה. 6 חודשים לא הייתי פה, בא אני לכאן מעיר גדולה, מיושבי העיר, מי שהיו חבריי, שונאי לפנים, ואבותיהם, מתבוננים אל האורח, אל בן ברי לסמרטוטר, אל קדשה של שפרה העגל ותמהים. ובעבור כל אלה, אני חייב תודות רק לנסיעתי להתם. להתם, גיירה בעיני הצהוב, הוא, בחלקת המערב, מסית את אבי שלא ישלחני מפה. עוד רך הוא וצעיר, כך הוא מעז לדבר בי. יודע, הוא יותר טוב מן הרב הצהוב על אז. אכן צדקה עמי, כי נוגע בדבר הוא, צר לו שאיצה מחדרו. כי באמת, מה תכליתי בכאן? הן לא לנוד כאבי בכפרים על הסוסה החולנית, לאסוף סמרטוטים ושברי כלים, לתקן כדרותיהם של הכפריים, ולקבל מהם בשכר זה ביצים ותפוחי אדמה. הן בבבא קמא כולה בקיאני, על הדף במידה שאין למעלה הימנה, ועד צרורות אני יודע בעל פה,
בעל פה ממש, מילה במילה. קרובים, אה? מבטל הצהוב תמיד את תקוות אמי הגדולות לעזר קרוביה הנגידים המתגוררים שמה. הנה מה שאני אומר, אני שיפרה, הן לא מהנשים הכסילות את. הנה מה שאומר אני, הן, בקרוביי אקדש. איי, רב נחמן מתייצבת אמי בעמידה של מתווכת ומשימה הגודלה תחת סמטרה. אל ידבר כבודו כזה. קרובים לקרובים לא דומים. לגבי קרובים אחרים אפשר שגם אני לא הייתי מייחלת כלום. אבל לשאר בשרי סנדר שמלץ? אלמלא ידעת אותו רב נחמן, איש בלי מראה. לאמו עליה השלום היה אבי שני שבשלישי. כך, שני בשלישי, כמו שהיום יום הרביעי לשבוע בכל העולם. ובני ביתו אנשי זהב, וזהו עושר בלי עין הרע, כועס בנחת מהר שלי שלי. שתי חנויות בטבור העיר, חי נפשי. ואנוכי רב נחמן קונם שלא הצקתי להם מעולם, ולא הייתי בביתם משעה שניסיתי לתנה הזה. באצבעה היא מראה על אבי, העסוק באותה שעה באיזו מלאכה, ועל שפתיו מרפרפת בצחוק של הטלת ספק ובדיחות הדעת. באצבע קטנה לא נהניתי מהם, כמו שאתה רואה אותי יהודית. ואף בחתונתי הלא לא היו. אנוכי רב נחמן ברוך השם, איני אוהבת לבקש מתנת בשר ודם. אבל אתה, כשדרוש להביא את הר שלי לתכליתו וידי קצרות, בא לחיטה בשפתיי. הוא קרובים כאלה, נופל אבא לתוך דבריה בהתפעלות גחחנית ומתבשם. מילתה זאת רתה, קרובי זוגתי שפרה שתחיה. פש, פש, ידענה רב נחמן, קרובי שפרה, וכי דומה למשל שמלץ זה לנגיד אחד ממינו? חס ושלום רב נחמן, ישאל כבודו את זוגתי ותספר לו. הכי נכבד בכל המחוז, אדם אחר לגמרי, לגמרי, דבר אחר. ובכן, אתה הוא המיוחס? אני? בריל הסמרטוטר מיוחס? ולמה לי ייחוס הרשיני נא לשאול זוגתי היחסנית? האם לא דיה לי הזכות מה שאבא עליו השלום היה צובר כמוני סמרטוטים, שלפנים היו ערג סחורה יקרה בחנויות גדולות? רב נחמן וכי לא כך הדבר? וכך אתה, למשל, הרי אני יושב ומתקן קדירה. והקדירה למה היא רב נחמן? אדרבה, כבודו הרי יהודי למדנו. קדירה? עונה הנשאל בשאלה, ומביט על אבא בתמיהה, כאומר, להיכן דברי בור זה נוטים? את רב נחמן, מה המשומד הזה יכול לשאול? מאירה אמי ברוגז. לבשל רב נחמן, משמיע אבי בצחוק של נחת רוח, נהנה מרוח השיחה וממהלכה. פשוט לבשל. נו, אמור מעכשיו, לשם קריסו של מי מבשלים יותר, רב נחמן, לשם קריסי אני, או לשם קריסם של קרוביי? רב נחמן מצטחק קצת בשפתיו, כאילו רק לצאת ידי חובתו נגד אבי, שסוף סוף הוא בעל הבית. אך בעיקר הדבר, הרי אין אלו אלא דברים בטלים, ומאי כמה שמלן? ואבי אינו פוסק מבט צחוקו הספקנית, והולך ומדבר גם על דבר ערך סמרטוטיו כשהם לעצמם. מסמרטוטים עושים נייר, מנייר שטרות, ובעד שטרות קונים הכל, גם תורה, גם ייחס. את כל מורנו ורבותינו, יקירי קרתא פני הקהל, בעלי טובת הכלל, עם נשמותיהם וזבלם. אני אהבתי את אבי, אהבתי את פניו הכחושים, הגסים, אשר מראה של אפר יבש להם, ואשר תלעת נדודים הטביע עליהם את חותמה. אהבתי את זקנו המגודל פרה, שכמעט לא סורק מעולם, את כתפיו הרחבות, עם קראי החלדאי כשעליהם, את קומתו הכפופה קצת מרוב גובה, את צעדיו המאוששים והנשמעים ברמה.
הוא לא היה ככל יהודי עירנו. ותחת אשר אמי שפרה העגל נודעה לבת טובים, לכשרה וצנועה, לבקיעה בתחינות ולמגזמת קצת בסיפוריה שהצטיינו בתמימות ודמיון, נודע הוא לבעל תפילה קטן, כלומר ממעיט להתפלל, ללץ מגושם, ואחרים חשבוהו לגוי ממש. דבר שאין צריך לאומרו הוא כי מעולם לא העלוהו לתורה בשבתות וימים טובים בבית המדרש גופה, אלא אפילו מות כי החיית, כף המבשלים, שהיה לוקח בכל חג ספר תורה לדירת המרתף של השמש, והיה עושה שם חדר שלישי, בקולות, בדברי ריבות, בהקאות, ובכל אותו השעון של עוסק בצורכי ציבור. מות כי זה, שהיה משתדל להנות גם את בעלי המלאכות חבריו, אנחנו היהודים הפשוטים, בשומן המפטיר, הפלא את אבי לרעה. וזה האחרון היה גם בזה אדם בפני עצמו, ולא נכנס בעובי הקורא לטבוע בחוזקה את הכבוד המגיע לו. רק בקרירות של ביטול היה פותח את פי ואומר, מותקי שלנו, יהיה אם ירצה השם, בהמשך הזמן מעמודנו הימנים. אחד ממורינו ורבותינו, היזהרו רבותיי למען השם בכבודו של מותקי החיית. ושומעי ליצנותו ובדיחותיו, שבעצם היו נהנים בליבם מדרכו של הסמרטוטר לתקוע מחט בגוף פלוני ואלמוני, הביאו בכל זאת את בוזם אליו, אל זה הגבר האוכל פת עקום בכפרים, ושב תמיד מדרכו בעגלתו מי שנכנסה השבת, בשעה שיהודי הקהילה כבר קילו את מטמי הצימס, ואינו חש מפני מראית העין ודיבת הבריות. לשון כלב. בקרבי, הנער הקטן העומד מן הצד, העיר היחס הזה אל אבי מסתימה עזה אל עולביו ובקשת נקמה מהם, אך לא רגשי רחמים אליו. הוא בעצמו העיר בי אהבה, אך לא השתתפות בצער או רחמנות עלובה. ואם הנערים חבריי, רבתי את ריב אבי בזרוע נטויה. לחינוכי לא שם הוא את ליבו כלל. למנות לי מלמד ולהשגיח על מהלך לימודיי, זה היה עסקה של אמי, נקודת גאוותה. הוא רק השתדל לשלם למלמדים את שכר הלימוד במוקדם ועל צד היותר טוב. מעשה וסופו, היה רגיל לומר, אפלנה בידי חריטון ובידי בעל תחורים על אפולה. חוץ מזה, לא היה מתערב בכל ענייניי ועזב אותי לנפשי, לעשות מה שליבי חפץ. אמי הייתה בטוחה שאהיה לרב ואעיר את עיניה, ועל כן הייתה דואגת לי, מתחבטת לתקן את חסרונותיי, ומחרישה את אוזני אבי, כשהיה בא ליום השבת, על שאינו משגיח עליי כלל, שהרי היא אינה אלא אישה חלשה, ומה כוחה כי תייחל. והוא אבי היה שוכב אותה שעה על התנור, רגליו הסומות בנעליים קשות גדולות ומחוסות בוץ יבש, תלויות ונשענות על הקרקוב, ופיו שותק בצחוק. או לעתים נפתח ומוציא מתוכו אמרה קצרה כאין התדי שפרה, הן מלמדנו אומר כי אישה חכמת. נו נו חכמה, שמחה עם מי בכל אופן, חכמה חדשה, חכמה גדולה. מי אומר, רב נחמן? לא, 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 לך לך, אתה לא הגלי. אבל מה אתה אומר לזה שסיפרתי לך? באמת, חבל חבל, הכינה, היוצא מדברייך, שהוא שייקץ הממזר שלנו ולא סגן הרב? משומד, מה אתה רוצה מחיי? אני אומרת, וכי זה אני אומרת? אדרבה, ברוך השם, בכלל רב נחמן אומר, פי יחכם כמוך? לך לעזאזל, מה אתה רוצה מחיי? הניחני להגיד דבר. המלמד אומר, כי יגדל ולא יהיה גרוע ממני? ישמרו ויצילו מזה העליון. אמן, הלוואי. נו, ובכן רוצה את שיישא דווקא אל קרובייך. יישא אל קרובייך. לאסוף סמרטוטים לא ישכח גם בבואו משם.
תימק לשונך אב רחמן. קרירות רוחו של אבי בנוגע לעתידותיי הדאיבה אמנם את ליבי, ששאף לתהילה ושם, שטבע כי הכל יתייחסו אליי בהתפעלות של כבוד וברגשי רחמים מיוחדים על שאני, נערך, עוזב את בית אבותיי ועיר מולדתי בליגה הגויים, ובלבד כדי להיות גולה למקום תורה. ובשעה שחשבתי מחשבות כאלה, הייתי כמסתיר גם מנפשי אני את חפצי עצמי לנסוע מפה. וכי אחר במקומי היה עושה כמעשי, להמית את עצמו, למסור את נפשו על קדושת השם? כן, הייתה בקרבי תשוקה לוהדת שיודו הכל בצדקת מסעת נפשי הכבירה והצלחתה, שיסכימו ויאמרו מפורש, כי שם ורק שם אהיה לכלי הגון. בספקנותו של אבי, שפקפק אפילו בנחיצותה של נסיעתי גופה, המרה לי איפה, ובכל זאת לא היה בליבי אי רצון אז נגדו. ולא עוד, אלא שלפעמים חשתי שגם בזה טוב לי הוא מאימי, אף על פי שהיא מצדדת בזכותי תמיד. כן, הוא נותן את הברירה בידי, לא אכפת, אך אני אפליאו. נראה מה יענה כשאשוב משם. אין דבר, גם הוא ישמח. ואיך לא ישמחו, אם אז ישמחו השמיים ותגל הארץ? אוי, לשם, לשם, לשם. סוף חלק א' של הסיפור, שמה. Over There, Part 2, by Yosef Haim Brenner. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. בחורף, אסופת סיפורים מאת יוסף חיים ברנר. סיפור שני, שמה. חלק ב' פרק ב' והנה חג השבועות, והוא חל בשנה זו כמו להכעיס, דווקא ביום הרביעי והחמישי לשבוע, הימים שבהם אני אוכל על שולחן קרוביי. מזלי המר, ביום טוב שני של גלויות, החמישי בשבוע, אני אוכל על שולחנו של קרוב רחוק לאימי, אופה אני, שבכל ימי הכנותיי לנסיעה ובשיחותיה עם רב נחמן, כמעט שלא זכרה אימי בשמו. ורק שישבנו כבר בבית הנתיבות של עיירתנו, וחיכינו שעה ממושכה לבוא המסע, נמלכה, כמו מאפס מעשה, לצוותני שאכנס גם אליו, אף על פי שהוא כמדומה חי בדחקות בזמן האחרון, בשנים הרעות האלה, בכל זאת, אין לבזותו ולהשיב פניו ריקם, אם יבקשני לאכול על שולחנו יום אחד בשבוע. הלא קרובנו הוא, מטופל הוא, מאשתו השנייה לבד, יש לו שבעה עוללים. והסעודה פה אכן לא הספיקה כלל לי ועליה. ותמיד כשהייתי נכנס לתוך אותה הדירה המאופשה, המלאה הבל מחניק, כשהייתי אוכל את אוכלי המצומצם מן הידיים שהיו משועבדות תמיד, יומם ולילה, למלכת גהינום בוערת ואיומה, כשהייתי רואה את בני גילי, נערי הבית, והנה רובם הולכי בטל, ומקצתם עומדים בשוק כל היום, נושאים על כתפיהם סלים כבדים ומוכרים רקיקים וכאחים. הייתי חש רגשי אי-נעימות וכלימה קשה, על שאני אוכל פה. רגשות שהיו אמנם שונים מאלו שהייתי מרגיש בבית קרובי השני, סנדר שמלס, וממין אחר לגמרי. ואולם, גם שלא ללכת אי אפשר. אכן קשה, בוודאי קשה להם התארכותי, בייחוד בימי חג,
שבהם אי אפשר לפתור אורח בסעודת ארעי. דבר זה אינו צריך להוכחה. בשביל זה די רק לשמוע את נגינת קולה ולהתבונן אל הבעת פניה של אשת קרובי בשעה שהיא מהירה שבין 13 נפשות ה-14 אינה עולה בחשבון. ובכל זאת, מניעתי מהתארח שם תחשב לאלבון, ובלי ספק תגרום גם דאבון לב. קשה מנידון זה היה המסע ומתן שבקרבי, עוד תכף משנכנס סיוון, בדבר היום הראשון לחג, היום הרביעי בשבוע שבו נתכבדתי לסעוד על שולחנו של רב סנדר. אכן, זו הייתה שאלה חמורה. גם בימות החול העיק עליי תמיד היום הזה יותר מחבריו. בישנותי הארורה התגלמה במקום זה יותר מבשאר המקומות, וההכרה שלמרות היותי לדברי אמי קרוב אליהם, קרוב אמיתי, עצם מעצמיהם ובשר מבשרם. עם כל זאת, אין זכויותיי פה עולות ולא כלום על זכויותיו של המינסקי הזר, האוכל עמי ביחד ביום זה, אדרבה. הפטרון הזה שאינו לומד כלום, מראה לי לדעת בתנועותיו ודבריו, שהוא עוד חשוב פה ממני, בן בית יותר, וגם פרוטות אחדות לארוחת הבוקר ישכיל פעמים לקחת הוא ולא אני. ההכרה הזאת ציערתני מאוד, הדאיבה את ליבי ופגעה בכבודי. ואתה, אחרי שעברו מאיסרו חג הפסח, יום בו יהלום יותר משישה שבועות, ובכל הימים האלה נחשבתי פה לנער ישיבה מן החוץ, ואיש לא העיף עליי מבט מיוחד כעל קרוב, אחרי שעברו יותר משישה שבועות, והנהגתם של קרובי אמי עוררה בי רק רגשי מרירות, איבת קנאה אל צוררי המינסקי, הן יוכל היות שדווקא בסעודת החג, כשאשב אל השולחן בחדר האוכל, ולא כמו תמיד בחדר הקיריים, עוד יתעורר הוא, זה היהודי הקרסן והטרוד תמיד, להזכיר מתוך מנוחת החג את קרובותי. לא, דבר זה כבר כבד ומנסו. ומי יודע אם אבליג אז על טבעי המכוער, ולא אתן קולי בבכי. לא, טוב מזה לרדת חיים לתוך האדמה. אבל מה לעשות? ללכת לבית שבתי? אמנם חג כשבת דמי. ואולם מה יאמרו הם לזה? ושבתי גופה, וכי כולה בלי חסרונות? המקום שאני אוכל בו בשבת הוא בית של זוג בעל הביתי שאין לו בנים שנות מספר אחרי החתונה. הוא אברך בעל חיים אדומות מאוד ומלאות מאוד, וגם מנומס לכאורה, אך לא באותה מידה שישר בעיני הגברת, יפהפייה קפדנית בת קורלנט שחשבה את עצמה לבת מרום, לעדינה מצוינת, שהועלתה לקורבן לזה הגבר על ידי אבותיה. בכל השתדלותו העלוב להרגיע בכל מה שאפשר את החזה העגול והמכה גלים, ולשפוך מנוחה נעימה על שפתי התולה הפעוטות כשפתי הציפור, לא תמיד עלה בידו לחסות על איזו מתנועותיו היהודיות, כדי שלא תבצבץ ותעלה למרות רצונו גסות רגשותיו. הוא לא יכול להתאפק מלחישת זמירות בשעת האוכל, אף לא מצא די און בנפשו להשיב ריקם את הגבאי בבית הכנסת ולהבליג על נטיית ליבו, והחזיק תמיד נערי ישיבה על שולחנו, ולאלה האחרונים ביותם נחשבים לדבר שאין בו רוח חיים ואין איפה להתבייש בפניהם, עירה לא לעתים רחוקות לחזות בשעת האוכל כיצד מושלכות באוויר כפות כסף וצנצנות נאות, וכיצד קמים הנלחמים אחרי היריות פתאום מעל השולחן בחרי אף, ונכנסים איש איש לחדרו להתבודד. כן, גם יום שבתי לא היה בעל מעלות יתרות, ומובן שמשתי רעות בחרתי לפסוף בקטנה והחליט שטוב לי בכל זאת הבית הזה מבית קרוביי.
אבל למרות ההחלטה שנתקבלה אצלי, קשה היה עליי ערב החג ההוא, עד שלא לקח את ליבי אפילו האלשיך הנחמד על מגילת רות, שאמרתי ימים אחדים לפני זה, לעיין בו בשעת הפנאי לעונג נפשי. וישב בתל מאז הצהריים. ובשבתי בתל, הסיעני השטן למשוח את נעלי הקשות והמתבקעות באיתרן, מבלי שנתתי אל ליבי שבערב הלא עליי לבוא לבית זר, ורק שכבר נעשה מעשה, ובחותמי עלה הריח החריף של המשחה, ראיתי עד כמה נורא הדבר, והיפול עליי רוחי. מתחילה אמנם השליתי את נפשי בתקווה רפויה, שעד הערב הרי נשארו עוד כשש שעות, ואפשר שעוד יפוג הריח. ואולם משעה לשעה נוכחתי יותר ויותר, אחרי שהייתי מרים את רגלי אל חותמי להריח, כאילו מענתי לתת אומן בקשי הריח הנודף מרחוק, מה רע המעשה אשר עשיתי ומה גדולה איבלתי. אז התחלתי לספר את אסוני זה לכל חבריי, כדי לקחת עיצה מפיהם. והם, פה אחד, ענו ואמרו שהשכלתי עשור, ואלה שכבר ידעו פתגמים מהמורה שפת רוסיה, הוסיפו, הבטלה אם כל חטאת. ויהי ערב, אחרי תפילת עלינו, כשהגיעה אותה השעה עצמה, שעת ההליכה אל בית שבתי, הורדתי את חותמי אל נעלי בפעם האחרונה, וגמרתי בליבי שלא אלך. אך ליבי היה מהסס. הן אמנם בעל שבתי לא היה בבית התפילה באותו ליל התקדש חג. אך סוף סוף הלא יוודע הדבר, ואיפה אסתר לעת עתה? לא. התאמצתי, מה בכך? אין דבר. ואלך. כמתנפל לתוך מי כפור, הרגשתי את עצמי בכל הדרך. וכשנכנסתי הביתה, היה שם הכל כנהוג. אך לי היה הכל, כל קו, כל תנועה, למופת חותך על אי רצונם של נותני לחמי. נדמה, עוד תמול או שלשום הייתי פה, לא עברו עוד שלושה ימים שלמים, ואני כבר באתי שנית לאכול. ואיך לא יקוצו בי? הם שוחחו על אודות גביר העיר, ששב ממסעיו בחוץ לארץ, אך לי נדמה שהשיחה הזאת היא רק למרית עין, דבר תפל, ועניינם העיקרי, העניין שעליו הם חושבים באותה שעה, הוא דבר ביתי שלו בזמני, ועוד בנעליים משוחות ביתרן. דעתי נתבלבלה. לאחרונה עלה באוזני כל צפצוף עדין בשפת המדינה. ז'ק, מה הריח הזה? וימות ליבי. גמגום לשוני כשקידשתי על הכוס והחברה שכיסתני העירו דרישה וחקירה מצד בעלי ביתי. הגברת הסבה פניה ותקום. הוא שאל כביכול מה לי. התנצלתי כי ראשי כואב עד לבלתי נסו, ואי כישרוני להתחפש ענה בי כחשי. ואולם כששבתי לבית ישיבתי כדי ללון שם, ליהט חום חשי. מזעזע את כל עברי גופי, וראשי כאב באמת. המינסקי ישב בתוך כנופיית הנערים, והוכיח שלא אמת עם מה שאומרים, טובה ארוחת ירק, הנתונה בדרך כבוד בחדר האוכל, מבשר ודגים בחדר המבשלות. הוא הביא ראיות לדעתו, והרביד המלוכלך שהיה קשור על צברון כותונתו באלכסון קצת, השלים את הבעת פרצופו. וכשנודע לי מפיו כי הוא אכל הערב שם אצל שמלץ, נהייתי בעיניי לפושע שחל שאין לו תקנה. גם פה וגם שם נאחרתי. במה אצטדק על אשר נפקד מקומי, ומי יודע מה ריגל שם עליי ראש כלב זה? אולי סיפר גם את עניין הנעליים, והלא יאמינו לו. כל רכילות היו מאמינים עליי, ואין מציל. הוי, אנה אני בא, קצתי בחיי. וזהו בנחר. רק בנחר יש מקום לצרות כמו אלה, לתלאה כזו, למצבים משונים וויזיוניים כאלו.
חרפה בוערת כססה את ליבי עד היסוד. רקותיי חישבו להתפוצץ. אז עליתי על המעלות האפלות המובילות לעזרת אנשים, והישב שם משמים, מקשיב לכאב ראשי ושוקע בהרהוריי המדכאים. שם, אוי, שמה, שמה. שם אין שאלת קרובים ואין עיני נעליים, שם איני מוכשר כלל למעשי שטות כאלו, שם החסרונותיי מתכסים ומעלותיי מתגלות. שם, מה שאעשה, הרי בן בית אני, בן לאבותיי, ככל הנערים הללו, בני בעלי הבית, שהיו בערב בבית התפילה לבושי בגדי חג ומלאי ססון. מה מאושרים הם? מה שונים הם ממני? מה רחוק ושונה מצבם ממצבי? כולם יושבים בבית אבותיהם, לכולם פה אחים ואחיות קטנים וחביבים, כולם מתרפקים על אמותיהם אהובותיהם. ואני, עזו ונחלם, דח ונידח, זר ומבוזה, נער ישיבה, יתר, גר בארץ נוכריה. והמילות האלה שנאמרו בתורה ברחמנות רבה גם על משה רבנו, רוקדות באופל בצורתן האשורית לנגד עיניי, לובשות תמונה שחורה לגמרי ומגשמות את המצוקה היותר מדאיבה, את הבדידות היותר מחלה, את המצב היותר אומלל. ושמה, שם לא הייתי נע ונעד ככה, שם לא הייתי מוכרח לנוע ככלב אחרי אוכל ביום טוב, לאכול במקום אחד ולדלון במקום אחר. בשעה זו עדיין יושבים שם הכל אל השולחן ושמחים בשמחת החג, אוכלים זרונים. אמי בוודאי מזכרת אותי אתה. אני מגהק. אולם כלום יודעתי את כל העובר עליי בנחר? כלום יכולה היא להרגיש מה שמצעני ביום הזה בלבד? וכי יודעתי כי טובה פת חריבה בבית אבות ממעדני מלאכים בבית אנשים זרים? וכי יודעתי כי זה יותר משלושה שבועות לא החלפתי את כותונתי המזוהמה? וכי יודעתי כי חזזית עלתה על ראשי מתחת לשערותיי שאין לי למי לסרקן? תמה, תמה, איכך הוקו עיניי בסנברים בימים הראשונים לבואי הלום. איך נתעתי בשב להאמין כי פה מצאתי את הטוב? כיצד כתבה ידי לאבותיי מכתב נחמה מעין זה שהיה מכתבי הראשון? מה לי פה ומי לי פה? הנה ראש ישיבתי, קומתון הנסית, עבריו חלשים וזהירים, כולו כילד מגודל. חזה קוטונתו פתוח, זקן תיש מחודד ושחור, צומח לו מתחת לסנטרו, ומתחתית פאותיו הישרות, עד סוף פניו, חלק. לחיים אין לו, במקומן דוק מתנועע. לפני כל תלמיד טוב ומתרפס, בהול הוא עליו כעל אמצעי טוב להראות בו את יתרון ישיבתו על הישיבה החדשה שיסד איש התחרותו, רב לייזר מופלג, בהקלויז שולחן ארוך. נוסף לזה הוא כבד פה ומגמגם מאוד באותיות ממוצא השפתיים והחך. כמה? כמה ימים חסרים לך? יום דלת אתה אוכל אצל קרובך? הוא דר ברחוב היוונים? והנה, מי שהיה בדרך רחוקה, לכשנגמור פסחים? לא, הבבות לא נלמד. נזיקין לומד המסנגדד. אנו נתחיל קידושין. אוגיטין, נראה. והשיעור בעצמו מהו? המולה ומהומה. משק שטנדראות והתנועות של פוחזים. ומה מתחדש לי בדף הגמרא אחרי שעברתי עליו מתחילה בעצמי? הכל הוא רפרוף ממעל. אינו מתעמק בממרה, אינו מגלה כלום בתיבה גופה, אלא שהוא מעיין בפני יהושע ומוסיף את חידודיו וכי זו העמקה. גם אני הייתי יודע לעיין במפרשים. בסדר לימודו למה הוא דומה? הלא לפשטידה תפילה מבלי מלח שעושים על גבה צעצועי מתיקה לנוי. ובשביל זה אני מתענה ככה? בשביל זה אני סובל רעב יום יום עד ארוחת הצהריים?
בשביל זה אני נמק בנחר? ימי רחוקים. רב סנדר שמלץ מתגורר בקצה העיר, אצל הקסרקטין האדומים. שם יש לו חנות בשביל אנשי הצבא, ותמיד אני מחכה שעות שלמות עד שיזכרו לתת לי את אוכלי, ושב אני תמיד משם כבר כמעט לעת ערב. ושם, בעיר מולדתי הקטנה, מנעים אתה וחביב, קיץ, לאבי גן בחכירה, גן עדן. הוא בא אל החג ומביא עמו ביקורי פירות לשהחיינו, אורה ושמחה. אחר החג הוא שב אל הגן ולוקח גם אותי עמו. שם אילנות, ירקות ודשאים, ואני לן בצל סוכת הנצרים שאצל עצי הדובדבנים. לא, חס ושלום, חלילה לי. מאליו מובן שאין כוונתי להתגעגע על חיים כמו אלה. כוונתי היא רק ללמוד בבית מדרשנו הבודד. טוב הדבר מאוד, שם אין מפריעים ובעלי ביטול, שם אין בני החבר'ה, שם אין המינסקי והדומים לו. שם הייתי חופשי ללמוד את הדרוש לי וללמוד את הבבות. ופה שיטה מבולבלת. כמו להכעיס, לומדים דווקא פסחים מפרק מי שהיה, ואחר כך קדושין או גגיטין. ואילו לכל הפחות הייתי נוסע למקום תורה הגון, לעיר שיש בה ישיבות כדוואי, למיר או לאיישישוק. אז לא גדל כאבי כל כך. לו למצער נזדמנתי לישיבה ההיא, לישיבתו של רב לייזר מופלג, המפליא לעשות. אבל פה, פה, לא. גם בביתי הייתי רואה ברכה בלימודיי הרבה יותר. ומי זה מעכב? מפני מה איני שב לשם באמת? הוי, מה נעימה היא נסיעה כזו, מהכה להתם. רק שתי תחנות. בשעה העשירית אני יושב פה, בעגלת מסילת הברזל, וב-11 אני שם. להיות בבית אבותיי, היש עושר גדול מזה? אבל לא, זה דבר שאי אפשר, באמצע הזמן. ובלי כל סיבה, בלי כל המטלה. אבי אמנם לא יאמר לי כלום, אבל עם מי? הרב וכל בני העיר, הן לא אהיה יכול להביט ישר בפניהם. הפכפך יאמרו, גם זמן אחד לא יכול לסבול. להיות 6 חודשים בנחר היה למעלה מכוחותיו. ותחת הכבוד הגדול, התהילה והתפארת שאנחל בהכרח, כשאשוב בסוף הזמן, אחרי שיעברו ימי צרותיי, כגיבור מנצח, יהיה אתה בוז וחרפה מנת חלקי. וניטל עליי אפוא לשבת פה עד סוף הזמן, להתענות פה בכל אלה הימים הרבים, אשר מי יודע מתי יבוא קץ להם. הוי, מה חדל אני ומה רבה הרחמנות עליי, הגר בארץ נוכריה. הוי, הביתה, הביתה, הביתה. זו הייתה תרופה לכל תחלואי, לכל צרותיי. ואיזה מיתר רך בקרבי התכווץ, ומיץ מים יצא דרך עיניי. מי הבוכה פה? הכל כל השמש שעליו לסגור את העזרה. גם לבכות לא ייתנו בנחר. פרק ג' תענית 17 בתמוז הייתה בשנה ההיא, בשלישי בשבת, וממחרת נגזרה הגזרה. לממן השם ציווה רב ישעיה. ובנשף בערב אותו היום הפלטתי את המשרתת שבבית קרוביי בהנהגתי המשונה. מה אני עומד כבול עץ? למה אני מחכה? מפני מה הלך כבר אותו הנער? למינסקי היה מקום ללון. הוא נהיה ימים אחדים לפני זה, מעין שמש במניין קטן. צער בעלי חיים, אמרה, אחרי שהתבוננה אליי, המבשלת אישה באה בשנים שחתותרת לה על חותמה. ובקריצות עין של איבה, פנתה אל פתח העולם, והוסיפה, קרובים, אל ייסרני אדוני בעוד חטאת שפתיי. מה הפירוש? צידדה המשרתת הסוכנת בזכות בעלי המקום.
וכי להם אין ילדים קטנים? גם הם מלאים פחד. כל התחלואים עליהם התרכזה המבשלת. וכי אין להם במה לשלם שכר רופאים? מה? לא קשה, להם מותר לחלות. החולרה לא ייקחם. בני תלמוד תורה ומללים, איפה תלינו אתה חלקאים? בבית המדרש לא יניחוכם אתה, וגם פה לא יניחוך, אפרוחי. לך לך כבשי, פה לא יניחוך, הם ללון קרובים טובים. אל ייסרני אדוני בעד חטאת שפתי. יצאתי. כבר חושך, החמה הלוהטת שקעה. בצידי הרחוב סרחו את דרכן פועלות אחדות שפיגרו מלשוב מבית החרושת של טבק שמחוץ לעיר. צבחת צחוק מנובלה לבטן. ממולן על הכיכר שלפני הקסרקטין עמדו בהמון עדרי אדם, שחורים מחציים ולמטה ולבנים מחציים ולמעלה. אלה היו אנשי הצבא במכנסי הארג וכתלי הקיץ שעליהם. הלאה, לא הרחק מהם, עמד גדוד בעיגול ושר זמר מבדח. דברי השירה זרו לי, אך הקול המאוחד היה של חיה איתנה צורחת. פתאום נשמע קול טוף מאחסדרת הקסרטין, וכרגע נפסקו גם ההתהוללות, גם השירה. אני ניצבתי על מקום אחד, היבטתי על החומה האדומה, האזנתי אל הקאות הטוף מבפנים, וההמיה שבקרבי עמדה בעינה. בנחר, בנחר, בנחר. גם מקום אין לי להניח בו את ראשי. בטיפות הנחמה המעטות שאחרי מצוקה נוראה כזו, הן תגדל אחר כך שבעתיים הנעימות לשוב לבית אבותיי. שטפו ועלו פתאום גלי געגועים עזים. כן, לשם. אבל, הוי, מתי יבוא היום ההוא? מה רחוק הוא עוד? רחוק? הלא כבר בין המצרים. כמה נשאר עוד עד אלול? וחצאי ההירורים הללו התגודדו כבר במוחי כשעברתי את מפתן בית ישיבתנו, המקום שבאתי אליו על פי ההרגל. הריקות שמסביב הזכירתני את הגזרה, לבל יבואו הנערים ללון מסיבת המחלות המתהלכות בעיר. המחלות המתהלכות בעיר, דובבו שפתיי בלא יודעים. ואומנם, הסכנה גדולה. אסור להיות פה. ואני משווה בנפשי. אני נחלה ומת. שם מחכים ומחכים למכתב ממני, מחכים בחיליון עיניים עד כלות הנפש, ומכתב עין. אמי בוכיה, לאחרונה נודע לה הדבר, היא מתנפלת על הארץ וצועקת, לא בקולה, אינה יכולה להינחם. מתחרטתי ששלחתני מאיתה. אין דבר, אני יקר לה, ובכל זאת, היא בוכיה. ואפשר, העובדה הזאת מחזקת את שוקתי להיות שם, להתראות עם אבותיי קודם שיירע הדבר, ואני איני יכול לעמוד בפני הרגשת הנעימות של הרגע ההוא, רגע בואי לביתי. וגם סיבה הלא יש אתה, נטבע בתוכי חוט הפיתוי הלא, הלא. מחלה מתהלכת, אסור להיות פה, אוויר מסוכן. וכמה נשאר עוד עד סוף הזמן? איזו שבועות? וכי גדול הוא ההבדל? הרי בוודאי חשב הדבר כאילו הייתי פה זמן שלם. ובשלוש הבבות, הרי לא יהיה בקי בין כך ובין כך. יהיה מה שיהיה. אז חטפתי בידי מעיל מעל הארון השבור, העומד בפינה, את תרמיל חפציי, וכעבור חצי שעה כבר שכבתי בשלום תחת הספסל שברכבת המסע העוברת לעיר מולדתי. רק שתי דחיפות בסך הכל, וגם הן לא מחיבות מאוד, קיבלתי מאחד הז'נדרמים עד שהגעתי למחוז חפצי ברכבת. שם קיפלתי את גופי בחצי עיגול, הנחתי תרמילי למרעשותיי, ועצרתי בעד נשימתי. והמסע התנודד וירוץ. תחנה נון, 3 מינוטות. בליבי כבר ניתק דבר מה, כבר תם הדרך. כשנכנסתי לבית הנתיבות,
זה הבית המרווח, הידוע לי היטב מאז, שמחתי על שאין שם איש מגרי עירנו. שעת שכיבתי תחת הספסל בחשיכה ומצבי המיוחד, שלא היה דומה לזה של יום אתמול ושלשום, עשו את מעמד נפשי דומה במקצת לאותו שאחרי קימה ממחלה כבדה וממושכה. אותם געגועים כמוסים שהתעוררו בקרבי חזרו והתגלו ביחס לכל עמוד, לכל מעון, לכל דבר שראיתי מסביבי. הנה ככן, אני בנון. הייתה מחצית השעה ה-12. העיר הקטנה ישנה. הרחבה הצרה הזו שעברתי בה מבית הנתיבות עד למעון אבותיי על יד המקולין, הייתה מלאה מנוחה. ואני הלכתי לאיתי ותרמילי תחת זרועי. מחשבות מסוימות לא היו במוחי. כל צעדי נשמע. היא נופלת על צווארי, העירה לי לרגע הרגשה אחת. אך נפלא הדבר. ככל אשר נתקרבתי אל אותו הבית הנחמד, מרכז שאיפותיי, מסעת נפשי, כן התחיל ליבי מזדעזע יותר ויותר מעקיצת האש. מה אני עושה? ליל קיץ חם היה מסביב, ריח של עשבים וביצה יבשה. נשימת היקום כאילו לחשה תשוקה עזה וחמלה גדולה כאחד. הנה גג הנסרים של בית מדרשנו הישן. הנה חדרים מלפנים. דומיה. ופתאום עמדתי והשאף רוח. עייפות לא הייתה בי. הכרת ההבדל הייתה בי. ההבדל שבין אז ועתה הוברר לי באותו רגע בבהירות משונה. כן, שמחתי הייתה יכולה להיות שלמה, אלמלא שמעתי לכל שכלי, ולא דחקתי את הקץ. לא כן אתה. אתה הדבר פגום. בידיים איבדתי את הרגעים הטובים שהיו יכולים להיות בחיי. נשמעו דפיקות ליבי בחזי כל הטעמים לדבר שובי שנראו לי מתחילה כחזקים, פגו. התרופפו, התנדפו. וכי אין זה שיגר? במה אצטדק? ציוו שלא ללון בבית המדרש ונסעתי לביתי. שטות וגם חרפה. חולשה היא. לא עמדתי בניסיון. איבדתי את עולמי בשעה אחת. מאז עלה בדעתי לצעוד את הצעד האווילי הזה, נולד בקרבי מין חתול קטן, מתפרקס ומעיק, שברגע החלטתי הסתתר בחגבי כליותיי, ואחר זה יצא ממחבואו לזחול ולהטיל את ארסו. לראשונה נגלו ראשו, לשונו, שיניו, וכשעמדתי לפני הבית מחוז חפצי, כבר גדלו לו ציפורניים. הנה הבית. לדפוק? הם ישנים במנוחה, ואינם יודעים עוד כלום מן המעשה הרע אשר עשיתי. הוי, מה מאושר הייתי, לולא נמצאתי על כברת האדמה הזאת באותה שעה. אילו הייתי שם ברגע זה, באותה העיר הנוכריה. הלשוב? כישן ורואה חלום הייתי. לא, עוד לא עבדתי קלה. אני אחל לבכות, אספר הכל, ויאמינו לי. הן סוף סוף, אמי היא. אך מה זאת? עוד אור קטן מתרוצץ ובוקע מן החלון. וכי עדיין הם ערים? בשעה מאוחרת כזו? הירשל! אמי עמדה באמצע החדר הקטן, על יד עריבה מלוא המי בורית ולבנים שרויים. פניה וידיה היו לחים ומגועלים, והצווחה שהתפרצה מגרונה למראי, הביע לי כראוי את כל נוראותיו של צעדי האחרון. לו נבקעה האדמה מתחתי. אמא, מחלה, מחלה שם, בכל העיר, מלמלתי. ולאושר מעין כמור, הייתי חושב לי, אילו הייתה יכולת בידי להראות באצבע, כי חולה מסוכן אני. החמוד עמדתי בפתח בריא, ותרמילי בידי. ביני לבינה היה דופן הכיסא המכוסה בלבנים שרויים. מחלה? מחלה אתה אומר? אוי לי, נו, בני וקרובינו. קרובינו לא קרבוך הכלל? מה אתה מחשה? לא? מדוע? מדוע לא ידעת להתקרב אליהם בני? היי, הר שלי, הר שלי, באת, מחלה.
ילד לעולם ילד הוא. הלא הכל בידי שמיים פיתי הקטן. אם ישמרך הבורא, התורה מגינה, ופו, התומר. על הדרגש בחצי האופל שכבו מחובצים ומצומצמים כל בני ביתנו הדלים. הזבובים זמזמו בחלל האוויר הלילי. ובחיה עצורה, כבדה ומדקעה, טסה על התקרה והכתלים. ואבא? אבא איכן, בגן? בגן? באיזה גן? לא שכרנו השנה? שכרנו, להוותנו, שכרנו. אבל כלום, יש לנו במה לנסוע אל הגן הזה? אם אדוני ייסר בני, תבוא נעצרות, גם דרך הפתח, גם דרך החלונות. סוסתנו חולה, היר שלי, חולה מסוכנה, זה כשבועיים. ואתה הלך אביך אל יוחנן הידעוני, אולי יאות לבוא וללחוש לה. לפני שעה הורה לה, אוי, הר שלי בני, באת. ואביך, איש כזה, עם איש כזה הרי אי אפשר לחיות כלל. בכל העת אני מתחננת לפניו, כמו לפני גזלן. לך אל יוחנן, בוא אל יוחנן, הכל משתמשים בו. והוא, האוכר ישראל, שוכב לו על התנור. את חוכמותיו אמנם הניח, אבל עצלותו. וכי יש עצל כזה בכל העולם כולו, אני מתחננת לפניו כלפני גזלן. מה אכפת לך אם תקרא את הידוני? והוא, כמו לא אליו, אשים דברתי. ורק אתה, כשהסוסה גוססת כבר, נמלח ללכת. אוי אוי, מה אבוני ומה חטאתי. ואני אמרתי בני, כי טוב לך שם, טוב מפה. גם מכתבך בישר טובה ונחמה. לבוש, שבע. מה? גם בנחר לא טוב? מה אתה מחשה בני? מה אתה עומד שם על המפתן? נו, ספר לי, איך, מה? סנדר קרובנו, תקיף הוא? תקיף, אה? גשה הלום. נו, ברוך השם, שאני זוכה לראותך חי. נקרא לי בי. מסתמה, צריך להיות כך. מה יצא הדבר? מה אתה בוכה? אין מה לבכות. בביתך אתה, אה? מה אתה ממלמל? הר שלי בני, שומר ישראל עמך, מה חברת? הוי לי, הר שלי בני, מה לך? מה אתה נופל? כעבור שני שבועות, ניסיתי במרכבת מסילת הברזל העולה וילנאה. בגדי היה מלוכלך מן הרוק אשר נפל עליי ממעל, ובליבי הדומם הייתה תמיהה. האך נועלתי לפני זמן לנסוע לאותה הישיבה הקטנה אשר בעיר המחוז. אז זו ישיבה? עכשיו לפחות אני נוסע לוילנה. וילנה. שם, רק שם אפשר להגיע לאיזו מדרגה. שמה. סוף הסיפור שמה, מאת יוסף חיים ברנר. Twice by Yosef Haim Brenner. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. בחורף, אסופת סיפורים מאת יוסף חיים ברנר. סיפור שלישי, פעמיים. פרק א', עיקר התלעה, קוטב העינוי המר, היה השיממון, שיממון החדר. הקאותיו של רב סנדרס האדום אמנם לא היו מהנות ביותר, ולא נעימות מהן היו צוויתותיו ומליקותיו בקצות אצבעותיו הקשות, המחודדות והארוכות. אך גם לא טובים היו ימי השלום והדממה. אדרבה, בימים האלה היה איזה דבר עוד הרבה יותר נורא ממה שהיה ברצועה ומלכות. ובין בלי שם היה הדבר ההוא. לשכב שטוח על הספסל, להיות מוכה אחור, לעמוד אחר המעשה אותה עמידת הנזיפה כשזנב כותונתך
כנוד של קנבוס לחיבוץ גבינה, יוצא לך מפתח מכנסיך, וודאי וודאי שכל אלה ביזיונות גלויים הם, כל זה היה כאב מפורש וברור. ואולם, מהו המאורה הבלתי נעים הלז, לעומת אותם הפצעים הבלתי נראים, הנסתרים, הפצעים שבכל רגע ורגע שאין לצפות לגאולה מהם, שאין מנוס ומפלט מהם, וגם שמן להם. קשה החורף ועזה מרירותו ביותר, כשמהפכות השלג מהפכות גם את לב הרבית לחומלה עליך הערום, ומפני הקרה המסמרת נחמרים רחמיה לדאוג לבריאותך. והיא גוזרת עליך ללבוש בשובך הביתה את העפודה הישנה שלה. כוונתה אמנם רצויה שלא תתקרר בהליכתך ושתבוא הביתה ותראה לעיני אבותיך לבוש בסלמתה. ואולם, האם יש בזה אפילו חצי נחמה? הן כמה התחבטת עם ממך בנידון זה, קיבלת באהבה את כללותיה המעליפות, סבלת גם את הלמות הגרופה, התאחזרת ולא חסת על ימיה הקצרים, ובמסירות נפש ממש, עלה בידך לברוח החדרה בלי מתפחתה. וכל זה, אך ורק, כדי להינצל מצחוק זידים על מראיך המגוחך, שאתה מקבל תחת חסותה של המתפחת וקראיה. להינצל מן הקריאה זקנה בלה, והנה צרה חדשה וכבדה ממנה. קראי אפודה של אישה בת 40 על גופו של ילד קטן ורפא אונים. ומחר בבוקר, איך אשא ראשי לפני בני גילי, אנה יסתר מצחוקם, ומה מגואל הוא בגד זה? כשאתה ממשמש אותו, נדמה לך שאורה של נבלת שרץ לח וקר בין אצבעותיך. ולסרב אין לך רשות. הרבי, בכעסו על זוגתו בכלל, ועל התרדה שגרמת לו בפרט, יתרגז מאוד. רואים אתם, גביר זה? הוד הוא מתייחס, יחסן חשוב, כך שותה ויחם לך. לעולם תיקח, אין לך מה להתייחס. שחוק, נו, לבש, לבש. וכי אינכם יודעים מי הוא אביו? מי שהיה עושה טבק מורח. קשה החורף, קשה למרות רגשי הרחמנות הטובים שהוא מעורר בלבבות. קשה למרות המעשיות הנאות שבבראשית חומשו. ואולם לא נקל ממנו הקיץ. ארוך יום הקיץ בחדר, ארוך מאוד. ארוך כאלפי לילות נדודים. ורבים הם ימי הזמן, רבים מאוד. ולכל יום ויום בוקר מבהיק ושעת חדר, ובכל בוקר ובוקר חזרת פיתום הקטורת, פעמים אין מספר, חשוד אתה על הדילוג בתפילה. אחר כך, תהילים בקול רם, תרגום, ספר ויקרא, פרשיות רשי, ואפילו בשעה שרב סנדר, רבך, עומד כבר ומשמחה למופת להעיקרים, אפילו בשעה שהוא מצווה עליך, לשנן לנחום לגוי את הרשי החמור של המילה דבותה, השפל תשפיל אמנם את עיניך מרגש נעימות, אבל אותו הדבר הנורא רק יורד לו אז לזוויות לבך הנסתרות, ועזוב לא יעזבך לגמרי. והרבית שלך, גלה שלומפר, יושבת כל היום בקירוב מקום אל שולחן הלימודים, על הספסל שלפני התנור, קולפת תפוחי אדמה, או אינה קולפת, פניה כפני מליח שרוי, ופיה כובל על השלומיל, עטרת ראשה, שאינו יכול לקשור אפילו זנב וחתול. ולא ייפלא איפה, כי להיבטל מן החדר יום אחד, יום קיץ ממושך, או אפילו לשבת בית מאיזו סיבה שתהיה רק מן הצהריים ולמטה, באחד מימי החול. כמו בערבי השבתות הנחמדים, נחשב ממש למסעת נפש, לשאיפה עזה וסוערה, וקל וחומר הוא. ומה חבריי אלו שהיו להם עסקים שונים, לביבות, מטבעות, משחקים בכפתורים ובעיתים, בגדים חדשים, ביצות החצר וגומותיו, אבנים, תולעים,
מהלומות וברוגז, חשבו את אי ההליכה לחדר ליום טוב גדול ויקר, אני, נשמה עלובה בחסרת כל, לא כל שכן. ואולם, אויה לאיש אני נולד בלי כוכב, גם מאורע עושר כזה היה לי יקר המציאות יותר מאשר לחבריי הגויים המוצלחים. כי הצלה באה מהתחלות, מכאב קל הערך, לא נהגה אצלי. אל לקבצנים לחלות, גזרה אמי. דבר זה מדרך הנגידים הוא. להם תשלומי שכר לימוד, תפו, רוק הפה. ואני קוראת את מספר הזהובים מבשרי. ובכן, הייתי יכול למצוא ישע ופדות רק במקרים בודדים, יוצאים מן הכלל, בשעת ההכרח הקיצוני, באין ברירה. כשנצרכה עזרתי לאימי, למשל, להתאפל אליה בהבאת כמח מן השוק לאפיית לחם. ואולם זה הדבר בייחוד, הלא לא היה מזדמן, אלא לעתים לא קרובות לגמרי. שהרי אימתי היה עולה בידיה לקחת מן החנות פוד שלם של כמח בבת אחת, מה שהיה כבר לא לפי כוחותיה לשאת לבדה, אימתי, בעיקר הדבר, הייתה גם ישיבתי בבית, לא מן התענוגים הגדולים ביותר. אבא, יהודי קטן קומה, צנון וחפוף, יושב בכל עת ובכל שעה אל השולחן, ישיבה של איש מיותר. פרנסתו הייתה מצויה מעשיית טבק מורח. ובעת ההיא נבנה בקירוב מקום איזה בית חרושת לסחורה זו, ולא עמדו לו למפרנסנו, לא חזקתו, חזקה של 11 שנה, ואף לא הסממנים שהיה מטבל בהם את פרי הדב, ושמלפנים נעמו כל כך לחותמי זקני עירנו, וזכו לשבח גדול גם בפי המריחים המבינים מבני הדור. ממשות אחת הייתה לקלילותיו בראשונה, ולשתקנותו הבטלה אחר כך. ובכן, אבא יושב אל השולחן בטל, דומם וזועם. ואימא, אישה ירקרקת, קולנית, עלובה ומלוכלכה, מטילה עליי אונס לישן בנענוע אין קץ את התאומים, שלא חדלו מלשבע אף רגע קטן, לא ביום ולא בלילה. בכל זאת, בן אדם חיליך נחשף תמיד לשינויים, לחדשות, לחליפות ותמורות, ואף אני, בילדותי, אדם הייתי. כן, ועוד זאת, אם הייתי זוכה עוד, אף כי לעתים יותר רחוקות מאחרים, ליום תמים, שבו הייתי פטור מן החדר מראשית הבוקר, הנה כמעט שלא היה מזדמן לי כלל לזכות ליום יותר גדול ונכבד ומאושר מזה, ליום שבו היה יושב מתחילה בחדר, כתמול שלשום, ושפתאום יבהילוני הביתה. מאורע כזה, מלבד הברק הנפלא אשר לו והוד יפעתו המיוחד, הוא, יחד עם זה, גם תוצאה מהתארכותו של דוד, שמביא תשורות ומגדנות. וזכייה כזו הייתה כבר לגמרי לחבריי ולא לי. לבית אבי היה בא רק איזה קרוב רחוק, בימי היריד הגדול, פרק של דרור גם בלב אחי, וגם הוא, הסויכר, כמו שהייתה קוראת לו אמי בגאון, היה רק מנסני בלימודים וצובטת לחיי. ורק שתי פעמים זכורני, זכיתי גם אני להיקרא הביתה פתאום, באמצע הלימוד. והפעמים הללו שינו גם עליי את מנהג עולמי לשעה. אתה אין זכרות גם למחולליהן, הכל חלף וחלה כאשן. אך מתוך האשן עולות ומסתמנות בזיכרוני פעמיים. פרק ב' יום אייר היה, יום של זהרורי חמה ואורה במלוא תבל, ורק מביתנו לבד לא שרה הכהות התמידית שהשרתה בכל זווית מן עצבת של בין השמשות. ביום ההוא נוספו עליה עוד איזו הבעת סוד והסתר לחשים, ואף חמישה כרכי החוק לישראל, ואחדים מספרי ה-24, שכאילו מימות עולם עמדו מחוסי אבק על ארון הכלים, קיבלו ביום ההוא
צורה משונה ומיוחדת. בחדר המיוחד החשוב משני חדרי מעוננו לא הייתה כל נפש חיה מלבד החתול וילודיה תחת הדרגש. כל בני ביתנו, אבותיי עליהם השלום, למרות תחלואיהם הרבים ולמרות מה שהפילה עמי לא פעם, היו תמיד מטופלים. נשלחו החוצה לשחק. אבא בעצמו נע ונד כל היום מבלי סיבה ניכרת. בעיניו היה אותו הרוך, המשחרר את האדם בציפייתו לאושר גדול. הוא כמו התמזמז כולו. ואימי, היא שכבה בחדר השני, חדר המיטות הקטן. כששבתי מן החדר לביתי בשעת ארוחת הצהריים, ראיתי והנה הכל בחצר. וישב שם גם אני, שעה ממושכה. לאחרונה ניגשתי אל הדלת, ומצאתי הנעולה מבפנים. דפקתי, ואבא פתח לי כשהוא עומד חציו מחוץ למפתן, כאילו התכונן ולחסום את הדרך בפני הזר הבא. הבעת הסוד הגדול, הדורש אסתר, הייתה שפוכה על כל פניו הרציניים. חצקיל, נשמעה גניחת אמי ממקום משכבה. מי שם? המיילדת? אוי! לא, אין איש. זהו יוסילי, יוסילי. את לו ללכת החדרה. ואוכל, אבא? נו נו, אוכל. וכי, אינך רואה? ילד, לעולם ילד הוא. קח פרוסת לחם, ולך, קח ולך, בני, לך. באמת, היה אבי תמיד על צידי בשאלת מזונותיי, ובייחוד באלו שהייתי לוקח ונושא איתי החדרה, לבין הבריות. ופעם כשנודע לו שאימי העניקה לי צידה לדרך חתיכת מצה, הדבר היה בימים שאחר הפסח, הוא רסיס נופת, התרגז מאוד והוכיח כי מצא הגופה עוד אין דבר, עוד אפשר לסבול, סוף סוף חיטים. באולם, רסיס נופת ללפת בו את הפת, הרי אין לך סימן קבצנות גדול ממנו. והוא, כלומר אבא, באמת, עוד אינו נופל בעיניו כלל, ברוך השם, עוד אינו יורד לגמרי. ובית החרושת, הכל בידי השם יתברך, וגדולים מעשה אלוהינו. עוד יכולה לצאת אש מאת אדוני ולאכול את הפבריקה כביכול בלילה אחד. בקיצור, אבא נלחם תמיד בכל תוקף ועוז בעד זכויותיי לארוחה. אלא שאז בעולם אחר היה, בעל דמיון ורפא כוח ומערך היה כולו. ואיך שיהיה, בלי אכילה מקבל שממון החדר צורה יותר כבדה ומדכה. ואף לג השעננים הרגיל יותר מחלים אז ועוקץ. רב סנדר ישן את שנתו, שנת הצהריים, וכל נחרתו דומה היה לתרועת השברים בשופר, שהיינו עושים מקני דלויים. ריר נזל על זקנו. גלע הרבנית שלנו לא הייתה בבית. גם חבריי שיחקו כולם על פני חצר. יוסי צר בעלי חיים התמרמר על נחום לגוי, בשביל שהטיל הלה מים, בגומה החפורה לצורך משחק הכפתורים. והרוב עסק בפרקמטיה וחליפין, מסביב לחבית השבורה והמזופתה, שהייתה מעין מרכז המסחר. לסחורה נחשב כל דבר אשר שם לו, ולמעות כיפולי הנייר של גפרורים. התחתית שטר בן 10, והמעל שטר בן 5. רק אני לבדי ישבתי בפנים הבית. לראשונה ניסיתי לקיים את מצוות הרבי ולחזור על הסדרה. התחלתי לנגן ולתרגם כל מילה ומילה לשפה המדוברת, שצלצל כעין, אישה יהודית, כי אם תזריע, תהה מזריע, וילדה ותלד, זכר, זכר. אך תחת למלא בזה את כל זמן שנת הרבי, הפכתי מבלי מיסים דף אחר דף במשך רגעים מספר, ולפיכך נדמה לי שכבר עברתי על הכל, על כל מה שצריך. ואז, אחרי רגעי בטלה ממושכים, נמלכתי לקחת את התנ"ך ולפסוק את פסוקי בשמואל, באותו הניגון העצוב המלבב והמחיה שלומדים בו נביאים. ופלישתים לקחו את ארון האלוהים. אך גם עכשיו לא נמשכה התמדתי. את הסיפור בכללו ידעתי היטב,
וכבר סבתי לא אחת שמחת נקמה על מפלת הערלים בפרשה זו תחת ניצחונם בפרשה הקודמת. נשאר לי איפה לחזור על זה בתור לימוד. פשוט לשנן את תרגום המילות השונות ללשוני המדוברת. ועל כן עזבתי גם הספר הנחמד הלז פתוח, ופניתי כלפי חלון. מסביבי ובתוכי ריקניות מוחלטת, אין מה לעשות. הנה, הם משחקים, הם אינם יודעים את החומש והתנך כמוני, ובכל זאת אינם חוששים לחזור על הלימודים. אינם חוששים גם לזה שהיום יום ה' בשבת, דונרשטייק, דונרשלייק, יום של רעם תוכחה. ואני, והנה כל צעדים, ויד פותחת את הדלת. תשב, מפרש רשי, הרימותי את קול. אתה לומד, יוסילי? נכנס אבי ופניו מהירים, ואינם דומים כלל לפניו תמיד. יחידי? ורבך יהו? כמה שעה, נתעורר רב סנדר מכל המדבר. חטפתי קצת תנומה, רב חצקיל. אין דבר, רב סנדר, אין דבר. אל יטריח כבודו את עצמו. בוער היום כתנור. גדול החום, ומי יחילנו. אני באתי כך. רב סנדר, ילך נא, יוסי לי קצת לבית. זוגתי המליטה. בן זכר. מזל טוב, מזל טוב, רב חצקיל. מענייני דיומה. אישה כי תזריע. יוסי לי, איזו סדרה בשבוע זה? וחדר משכב עמי היה מלא חיים חדשים, בשורות טובות ונחמות. בראש הכתלים לרוחבם סורטטו קווים שחורים בפחם, גדר בפני המזיקים. גניחותיה של הממליטה היו כבר ממין אחר לגמרי, שונות מאוד מאותן שלפני שעה. בהן כבר היה יותר התהדרות מכאב. הכרת המצב שאחרי עבור שעת הסכנה, הסתמנה גם באופן שכיבתה סמיכתה שאתר להוד של עייפות הנפש, של חולשה עדינה וחברת פנים. על ידה היה מונח דבר מאורך ולבן, שמשך אליו את עיני אבי כנקודה מרכזית מאירה. זמזום השכנות הרבות שמסביב לארס הדווי דמה להמולת זרם, ורק קצת, כמו בכוונה, עצרו המשוחחות בהרמת קולן, כדי להגדיל את ערך הרגע. מתוך ההמולה נשמעו פלונית, אלמונית, עין הרע, מבקירה, לידה קשה, מזל, עושר חדש. ולתוך קולותיהן פרצה גם תרועת גילו של אבי, שהאמין אמונה שלמה באמיתותו של העושר החדש. יוסילי, אח קטן? נו, בן אדם יפה. העמידתו המיילדת כשהיא אוחזת במותניה והפסיקה את צהלת העלוב בקול של בדיחות ובוז ביחד. בצחוק לב כלום היא, בה אין יוצאים ידי החובה לחלוטין לא יוצאים. יותר טוב היה אלמלא שמת לבך לזה שאין דבר מוכן, יקירי. אין מה לתת לפי היולדת, לחלוטין אין מה ליתן. אכן, גם זה בית שיולדת בתוכו. הרי צחוק, ותו לא. בעל יקר, עומד וצוחק לו. וכי מה הדבר נוגע אליו? איך נוהגים פה? היודעת אנוכי. אני רק יודעת איך הדבר נוהג אצל הבריות. עוד באותו שבוע נקראתי אל קלטו של רב ירוחמקה, הגבאי. והלז עומד ונהנה לו. גם זה ברנש. פני הברנש מואבים, והוא מעלה על לשונו כל החובות, שחייבים לו רבים מהחנוונים עוד מאותו זמן שהיו צריכים לסחורתו. אלה החובות הישנים שבהם הוא מבקש תמיד מפלט ממצוקת הרגע. שומע אתה יוסי לי? הוא פונה לאחרונה אליי בקול נכנע, מתרפס, רוץ בני, אל שפרינצה האהבה, ישר אל החנות ואמור, יודע אתה מה לומר? אמור, אמא המליטה, אמא, לא, אתה לא תדע איך להגיד, לא תדע, ערוץ אני, גם בערב שבת שעבר לא נתנה לך כלום. להוציא מבין שיניה של פרינצה לא מילתה זוטרתי, להוציא, ערוץ אנוכי בעצמי, עכשיו,
הלא אושר חדש. ה! לייבלה, אם ירצה השם, כך נקרא שמו בישראל. לייבלי, ערוץ אני, ואתה? שב וכתוב שירי המעלות. שירי המעלות, בני, שב, כתוב יוסלי, אך אל תיתה. יודע אתה בעל פה? קח את התהילים עם המעמדות. שם, על הארון. נו, אני רץ. הוא רץ, ואני ישבתי לעשות את אשר ניטל עליי. אך הדבר לא עלה בידי. בכל להיות הפסוקים שגורים על פי, יצאו מתחת ידי מסורסים ומשובשים. לא הועילה לי גם ההעתקה מתוך הבטא בספר. נתבלבלתי ודילגתי על שדאי קר השטן. טעיתי בסרטוט, מחשפה לא תחיה, ג' פעמים ישר והפוך. או שכחתי להשביע את סני, סנסני וסמנגלוף, ואת לילית וכל קטדילה. גדולה הייתה התרגשותי. הרך הנולד, שלא ראיתי עוד, ריחף לפני עיני דמיוני בצבעים חביבים חביבים. שיוויתי בנפשי את גיל הרגע שבו תאשרין אימי ותרשני לקחת אותו על זרועותיי ולשחק בו. ליבי הקטן התכווץ באופן משונה מרוב עדנה וחנינה. ואף עם אותן חתיכות הבשר הזהירות, הרפויות, הצעקניות, הממררות את חיי, המחרישות את אוזניי בבכיין, המרעילות את כל חיי בהווייתן, הגוזלות את מנוחתי וחופשתי בשבתי בבית, השלמתי באותה שעה. שעת תאכלתי לימי חפץ. אתה, הלא הכל מתחיל מחדש. ולנטל את אחיותיי, הלא חובתי היא. אחיותיי החולניות, הדבויות, התאומים. מה גדולה הרחמנות עליהן. כן, תקופה חדשה באה לי, תקופה של שמחה וססון. בביתנו תהה ברית מילה, כאין מה שהיה לפני שנתיים. מזרק מלא אפר תחוח, ובאפר תחובים נרות דולקים, הרבה נרות, כיסא של אליהו, ואולי אהיה אני גם הכבתר. פרק ג' ואומנם, כמעט מלאה הייתה הווייתי בימים הספורים ההם. אכן, לא הרבה נעימות הייתה בשינויים החדשים. להיפך, חלק לא קטן מן ההכנות המרובות לברית המילה נטען על כתפיי הקטנות. שליחויותיי ומרוצותיי לבתיהן של השפרינצות האבות רבו אז מאוד. המיילדת, זקנה אוהבת להתקשט, שהתרגזה על שאיני מקבלת שכר תרחתה בבית זה כבבית ירוחם כהגבי, שלחה בי יד הודפת לפרקים מצויים מאוד. התאומים מצידם כאילו התקצפו על הבא מחדש להשיג את גבולם בעריסה התלויה ולגזול את אמא מהם, ייבבו עד ליציאת נשמה. והתעוררותי לרגעים לקחת בידי העייפות את הדבר המתנענע ומוציא מתוכו יללת חתול סומה ולהשליחו עד התקרה הסחוב והשלך עלתה למעל הראש. כן, לא רבה הייתה ההנאה, אך בכלל מה מקום בזיכרונות ילדותי להנאה או גם לקורת רוח? הנאה לא הייתה כאן ואי אפשר היה לה להיות, אבל הרי עניין, הרי רשמים, הרי לא חדר, לא אדום, לא דבותה, לא פדר, לא שפך הדשן, ורשמים היו. אמנם, ציפייתי שהרך הנולד, זה היצור שלגבי דידי גם אני גדול ענני, בוודאי יפלני לטובה ויבקר את שירותיי וזרועותיי למושב לו, על פני שירותם וזרועותיהם של כל בני הבית, נכזבה, ויהי להפך. זה האפרוח הקטן והרופס היה מתנהג בשיגעון גדול ובקפידה יתרה, ובלי שום סיבה היה מייסב תמיד את ראשו הערום דווקא ממני. ופעם כשנשקתי לו במקרה, נתאבטו פניו הקטנונים וכל צפצופו נשמע בבחי רם. אמת היא גם זאת שכבר בשבוע השני מיום שהוא שם באריסתן של זוג אחיותיי בנות השנה, וזה מן התאומים האומלל עבר אל מיטת האם. עייפה נפשי מאוד על ידי מה שנאסרתי אל הספסל השבור שמתחת ההריסה,
ומאסתי לנטול את לייבלי בלי הרף ולישנו בניגון המקובל. וקצתי בחיי ובחבלי האריסה הלוחצים, שהיו מנותקים ומקושרים בהרבה מקומות. אך בכל זאת, שנאתי, מצוקתי, לא גירשה מקרבי לגמרי את הססון המיוחד על קיומו של לייבלי בכלל. הנה, טוב מאוד שנולד, חדווה היא ישותו, יציאתו לאוויר העולם. אהוב אהבתי להסתכל בעיני אפרוח זה, בשעה שהיו פקוחות ומביטות על עולמו של הבורא, נחשוף נחשפתי לחזות בת צחוק על שפתיו הקטנות. ולפעמים הייתי יושב, אחרי שהרגעתיו וישנתיו זמן רב על ידו בלי נוע, מתבונן אל גופו הרפה הילדותי, ומקשיב רב קשב לכל שנתו האיתי. ותועים היו הרהוריי, גם זהו אדם בזער אנפין, גם זה יגדל כמוני וילמד חומש ורשי. משונה. כן, רשמים היו. כששבה אמי קצת להתענה והתחילה ללך לשוק, הייתה אומרת יום יום לאבי בשעת ארוחת הצהריים והערב, שהיא רואה בעליל כי לייבלי הוא ילד בר מזל, וכי משעה שבה הוא לאוויר העולם, מאירה לה ההצלחה את פניה. בעת הזאת, בתקופת יקרנות כזו, לקנות תרנגולת מפותמה במחיר 35 פרוטות, זו בלבד היא מציאה גדולה, נס שאינו מתרחש בכל יום. ולבסוף עוד יוצאת הערלית מדעתה, ולוקחת גם את האסימון מידיה, במקום תבינו תקילין. ברוך השם, מרקין אבא בראשו. ואמא הולכת ומספרת שוב בשבחו של לייבלי. הוא אינו תינוק כלל, הוא פיקח גמור. היא, הגדולה, לא יכלה בשום אופן לרמותו ולהכריח לו בדברים שחלב דדיה הוא פה. היא מסירה את ידו ומפנתו לעבר אחר, והוא צועק ונמשך אל הדד. חכם כזה, הלא אין בכל העולם כולו. הוא הדבר אשר אמרתי, מסכים אבא בנחת. ואולם רוגזו של לייבלי, מחאתו נגד הרוזיק, דד מלאכותי נתון על פי צלוחית של חלב, חוכמותיו יחד עם נענועיו, בצחוקו ושאר ההוויותיו הנחמדות, הלכו מיום ליום הלוך וחסור. הוא חדל לקבל מזון, והתחיל צועק כל הימים בקול ניחר, כמעט בחשאי. והצעקות גררו אחריהן לילות נדודים ותחנוני אמא אל המיטה שתיקח אותו ואותה גם יחד. וכשהיה לעתים נושב איזה רוח חיים בבריאה זו, הייתה צורתו מעוררת על ידי זה רחמים ביותר. אז הייתה אמא מוציאה את לייבלי מן ההריסה, נותנתו בחיקה ובוכה. ואבא היה מנענע בראשו ואומר, לא שלנו הוא לייבלי, גולדה, לא שלנו הוא. והאמירה הזו הייתה דוקרת את ליבי הקטן, דקירת מחט ומכנסת רעד הומה לתוך כל עבריי. האומנם? האומנם? ואז בהמשך השיחה היה אבא מבאר לי סוד היצירה. באמת אין החיות תלויה כלל בכוח וגבורה, ואין צריך למור ברופאים ורפואות. מי לנו חלשים בביתנו מן התאומים, ואף על פי כן עודם מתענים, ובוודאי יתענו עוד הרבה. על כורחך אתה חי, אם נשמתך לא השלימה עוד את מועדה. רבות הן הנשמות שם תחת כיסא הכבוד, וכולן צריכות לצאת לאוויר העולם, להשלים את מועדן. רק אז ייתם העולם ותבוא הגאולה. ואם על פי איזו סיבה לא יכלה חיות הנשמה להימשך עוד, הרי היא מתגלגלת בגוף אחר. אבונות אבות. בליל המשמר, אור ליום הברית, נכנסו לביתנו יהודים אחדים לקרוא זוהר, לסגולה כמשפט. ורב בניומין מנדיל, איש עמקן, שתקן וידען בחסידות, אחר שביקר את הילד, הציע לפני המוהל לדחות את המילה ליום אחר.
אך זה, האחרון, עמד על דעתו וניצח. ניצחה סברתו את סכנת הנפשות, ונחתכה האורלה ביום השמיני כהלכה. רב איליה קורח היה בעל מציצה, פה קדוש, ובכל זאת נשמע כל העת, כבר, כבר, מר פולח כליות. לעת המנחה העלה פצע דם שלא נכחד בכל הסגולות, ומאז לא נפסק הקווקווה, עד שנקראתי פתאום מן החדר בפעם השנייה. לייבלי מת, נשתתק. בצהריים בא אבא אלינו החדרה, ועל שאלת עיני רב סנדר ענה, את השם ירחם, הרפואה בידו, ובבקשה, רב סנדר, יוסלי, ילך נא להיפרד מאחיו. כך יוסלי ימחה את מזונותיך ונלך בני, גוסס לייבלי. ועד שבאנו הביתה, לא היה לי עוד לייבלי. פה היה אמי בחדר הזה, שוכב על הספסל, מחוסה לבנים, ובכל זאת חדל מלהיות. אין לי אח קטן עוד. אין לי אותה הנפש החיה. אין לייבלי, איננו. פרחה נשמת לייבלי. ובתוך הצלמוות שבחדר מתנודדים אחדים מן השכנים והשכנות. כך, ומשונה הדבר. לייבלי שלנו שוכב בביתנו בשעה האחרונה, ובביתם לא קרה שום דבר. בביתם לא מת איש. בביתם יהיה הכל גם מחר. ריבונו של עולם, מה זאת? אבונותיו של מי נשא לייבלי כל ימיו? ולמה מת? ויהי לילה. מנורה הודלקה ונתלתה על המסמר שבכותל, והאפלה התחילה משמשת בערבוביה עם אור צהבהב כהה. רוח המרה השחורה נתרבתה. אמא תרופה לא בוכה, בעיניים מלאות מרד ואכזריות ובחושן מגועל ולא מרוחס, מתלבטת בבית מזווית לזווית. ורק שבא הקברן ונטל בתנועה רגילה את הנפל לתוך הסל של תבן, עמדה השקולה וצעקה. הילד הלא היה כל חייתה, כל מסוסה. ילד כזה הלא לא היה בכל העולם. פיקח, אלז, שקט, מבין הכל, חכם, גדול ממש. והכל חרישו. רק כל אחת השכנות עלה, משבח את רחמי השם יתברך, שנטל את הנפש ביתו, בטרם ימלאו לו 30 להיוולדו, ואבותיי פטורים איפה מישיבת שבעה. לייבלי נעלם, ובבית נשארה אותה כהות הצער התמידית, ועמוק היה הצער ההוא, בחייני היה הצער, וביישני היה. לא אם לילדים מתה פה, לא קלה מתחת חופתה. אפרוח קטן, חלש ונדכה, דל בשר וחולני, שלידתו הייתה אסונו. התענה 26 ימים, כל ימי חייו, עינויים קשים ומרים, ויחלה ויובד. וזה הכל. ביישני היה הצער ההוא. גולדה, הפריע אבי את הדומיה. נו, מה את חושבת? רובל, הן רובל נצרח אתה. איך אפשר? ועל כן אולי אפשר היית הולכת אתה אל שפרינצה האהבה, הולכת? לך אל האדמה. דיינו בלייבלי, גולדה, בלייבלי דיינו. יהי הוא שם מליץ טוב בעדנו, נשמה טהורה וגמורה. לא, אתה אפשר שהייתה פורעת. גם היא יודעת שצריך לנו דמי קבורה. אז נתנה אמי את פניה בחפות ידיה ותבך. בחייה היה יללה ממושכה, מזעזעת, כל שברים באמצעיתה ותקיעה קצרה בסופה. ויקום אבי ויאמר, נו, גולדה, די, לא הלא טוב אתה בוודאי, חדל מלהתענות, ולנו, אתה תדעי איך לקלל את התאומים, אוי, גם לשלם בעד קבורתו אין לנו יכולת. יודע הבורא מה שהוא עושה,
מסתמה צריכה הייתה איזו נשמה להשלים את שנותיה, ויהי לנו לייבלי. ואתה יוסי לי, שכב לישון בני, מחר עליך להשכים בבוקר אל החדר. ומאותו יום המחרת שבתי לגמרי אל הפדר ואל שתי הכליות, מן החדר עוד לא נקראתי בכל הזמן ההוא. משכתי בעול, נפשי המשועממת חשבה על חיי האדם, על צרכיו, לידה וקבורה, ועל נשמתו, המוכרחת להתגולל בגביית ילד כדי להשלים את קיומה על כורחה. ועולם נהג כמנהגו. סוף הסיפור פעמיים, מאת יוסף חיים ברנר. In the Yard, Part 1, by Yosef Haim BRENNER. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. בחורף, אסופת סיפורים, מאת יוסף חיים ברנר. סיפור שלישי, בחצר חלק א'. מי? חיים מתי? הוא. העובר הוא בטל על אז? הוא. נו, מקרה משונה. אדרבה, מה עשה? מה עשה? מה שסיפרתי לכם. בשגגה? מי ידענו? יוצאים אליו ושואלים, מה זה? מי מנפץ הזכוכיות? והוא אינו משיב. אתה? והוא כאבן דומם. הרי לך שומר. אבל אני איני מבין. מה זה היה לו? כי מדעתו יצא? ומה ענה הגביר? הגביר הרי אינו בביתו. מנהל העסק הוא אתה גרוסמן הצעיר. אילו היה שומע רב גדליה בעצמו את כל דיבוריו של זה, אז בוודאי שוב לא היה מניחו על סף ביתו. על סף ביתו לא היה מניחו. מעשה יפה. מילתא דבדיחותא. אבל אימתי היה זה? אימתי? אתמול בערב. ולדעתי אין זה אלא בשגגה. איזה בשגגה? לא בשגגה. פשוט פג טעמו לעד זקנתו. ודבר זה... כלום לא נאמר בגמרא, הכל נאמר בגמרא. זקני ים הארץ, כל מה שמזקינין, דעתם נטרפת עליהם. פרק א'. הוא יהודי שתקן. מעולם לא נשמע שיעריך בדיבורו, שיספר בגנותו של בעליו, שיטיל דופי במי שיהיה, שיחדד לשונו בביקורת, או בהתפלספות שסופה הנחה. אפילו בימים נוראים לא היה מראה חיימתי רגשנות יתרה. עומד היה מאחורי הבימה, מעוטף כולו בתליתו הישנה והמלוכלכת, לרכוש לו, קיטל, לא מצא ידו מעולם, ואומר פיוט בחשאי. אפשר, בכדי שלא תגן השגיאותיו בעברי, לאוזני אחרים, בייחוד נקרא מידת שתקנותו בימות החורף. גם רגשותיו, גם מאוויו, גם לשונו, הוא עצמו הכל כמו נקפה בתקופה הזאת. בלילה היה עומד על משמרתו, שכוח ואילם, ומשמיע תחתך במקלו. ובימים היה ישן. השבת הייתה מוקדשת אצלו לאמירת תהילים, וגם אמירה זו כאמירת מחזור הייתה של עם הארץ. בלי צווחות, בלי סלסולים, מלמול משגיאות, בלי הבנת פירוש המילות. משק אגמי מים. שכירותו, שקל לשבוע. ואת השקל הזה, כמו את כל מצבו בחיים וכל מה שהיה עובר עליו,
לעג הבריות, דירתו בבית ראובן בעל הגלה, עלייתו לתורה לעתים רחוקות מאוד, קיבל בלי שום חקירות בהכנעה, לכל היותר בגמגום של מה שייך. השמירה בחורף בוודאי לא תענוג נפלאי. לחם יבש בוודאי אינו אכילה ראויה לאיש סיבה חסר שיניים כמותו. מיטתו הבודדה בפינה בוודאי אינה הגונה ביותר למנוחה, לאחר שהוא סבא נדודים וקור כל הלילה. המהומה התמידית בבית, דברי הזלזולים והצעקות, נהמת העגלון כשהוא שותה לשוחרה, כללות בעלת המעון היורדות כברד על ראש ממזריה, תבוא עליהם מיטה משונה, האוכלים ואוכלים ואינם יודעים סובעה לעולם, הקיצות הפרושים והפשפשים, כל זה ביחד, בוודאי ובוודאי, אינו ממתיק שנתו של זקן שכמותו. ואולם, מה זה שייך? אמנם גזרה זו שתהה פרנסתו משמירת החצר, ושידור ערירי בבית רובן בעל הגלה, נגזרה עליו כבר לעת זקנתו. לפנים, בימים שעברו, היה אורג. אורג ולא שומר. אורג יושב על כיסא, ככל העובדים בבית החרושת של גרוסמן. ואז היה מקבל באותם השבועות שהייתה עבודה, וכנסות גדולים לא הוטלו עליו, 3 רובלים שלמים. אלה זוגתו, עליה השלום, ובניו שנשארו בחיים, היו דרים באותה עיר, בסביבתו, בשכנות עם רב חצקילי וצדקתך. כן, עם רב חצקילי וצדקתך. אפס, בליל חורף אחד, הלכה היא לעולמה. כל ימיה נשמתה עדן, הייתה רעתה נמקה. ובניו טעו אחרי זה איש איש לעברו. הניך ושפרינצה למדינת הים, יעקב לעבוד בצבא. לא עזב את האב הזקן, רק שמואל הצעיר. אך פה כבר אין הזקן יכול לברר לעצמו את סוף המעשה כראוי. נו, מתחילה פשוט, בטלו העובדים, חצקי להלך ואכל קורצה לפני הגביר, ומאז לא הייתה לשמואל עבודה. זה עוד מובן, אבל אחר כך, מה היה? איזו הלוויה גדולה, שוטרים באו, בוודאי גם כן ללוות, כמו שהיה בהלוויית המיליונר, זיכרונו לברכה. אלא הזקן אינו יודע, מהומה ומבוסה, ושמואל נפל מהיום ההוא כמו במים. ומאז הלך חיים מתי הלוך וזקן, נחלש, נכפף, התחיל להשתעל, לחעקע, עיניו נתאדמו, כהו, התחילו מטפטפות. ויהי לשומר. נשף נשף, אחר תפילת ערבית, הוא שב מבית המדרש לדירתו מיטתו, נוטל ידיו, אוכל פת קיבר וחמיץ ירק, מברך ברכת המזון, קם, מסיר מעל ראשו את כובע הארג בעל המצחון הנוצץ, וחובש לו במקומו כובע חם, עשוי מאורות כבשים. כובע זה שערב צבעיו מראה שחור ולבן וחום וברוד, הם כתלאים על גבי כולו, הוא מציאה גדולה שנפלה לו להזקן מאת חברו הגוי מנקה חצר, והרי מצוין הוא במכסות אוזניים ארוכים ויורדים, שקיציהם נקשרים מתחת לסנטר. אחרי הלבשת הכובע, הוא מפהק 1 ו-2, ומתחיל לחתל את עצמו בסמרטוטים שונים מלאי אבק. הוא מוציאם מתחת למיטתו, ונותנם זה על גב זה, עד שגופו הצנום מקבל צורת חבית. כשהוא גומר עבודתו זו, הוא יושב לו על הדרגש ונושם נשימות מדודות. הילד הקרסן, מזרעו של בעל המעון, משתמש בישיבתו של הסבא להנאתו. שם, תחת הסמרטוטים, הוא מתחבא לשעה מפני מהלומות אמו. ואולם מיד, כשהוא מרגיש רווח והצלה במקום מצודתו מפלטו, מתחילו לעשות שם שמות, למשוך, למלוק, לירוק. חיים מתי גונח, מגרש בדממה את מציקו, מתנסה בכבדות,
לוקח את מתהו והולך לו ישר למחוז חפצו. אחרי ישיבה קצרה בבית המבשלות, שני רחל קלתו אשת יעקב הלכה מיום שנמסר בעלה לעבודת הצבא לעבוד בביתו של הגביר. הוא עומד ויוצא לחצר. אז מקדם את פניו ליל קרח, העוצר בקרבו מין זעף של צער. ממעלו שמי ערבות קודרים, מאושנים ודוממים, ולפני עיניו הדומעות האחורות, אפלה משעממת, שמתוכה מסתמנים סרטוטי הבית הגדול, הישן וחזק, אגף הקונטורה בקומה השנייה, והפבריקה הרחבה מעבר לאגם. לפני שעה עוד המו בה העובדים, התנועעו, הזיעו, גם הוא היה כאחד מהם לפנים, הרג, תקע החליל, וגם הוא מהר בתוך ההמון לביתו, ככה חי ימים רבים, כל זה היה אז, ואתה, אתה אין כלום, אתה אין אור משם, עברים החלונות, ואותו העמידו לשמור. הוא בא, הוא משתיק את נביחת הכלבים, החרדים בחוריהם על שלום אדונם, ושם הוא עומד על משמרתו, שקוע בדממת חשיכה וקור. מוחו ישן. הוא יודע רק דבר אחד, שעליו לעמוד, להלך או לשבת במצב הזה, עד אשר יעורר חליל את הפועלים ליום עבודה חדש. תחתך, תחתך, הוגה המתן חיים. וליל החורף האילם והשחור נמשך. נמשך. פרק ב' את פניה של בילה עליה השלום אין חיימתי הזקן זוכר כלל. ממנה נשאר לו רק יום היורצייט שחל השנה בשבת. להתפלל לפני העמוד אינו יודע, והרי הוא מסתפק באמירת קדיש ותהילים. לאכול את הסעודה השלישית לא הלך, ובין מנחה למעריב ישב בתוך הדת יהודים מתפללי הקלויז שבחצר, מבלי לעזוב אפילו לרגע את תיקוני שבת שבסידורו, סידור מאירת עיניים. בניין הקלויז הזה הוא אחת מן הגדולות שעשה רב גדליה גרוסמן נרו יאיר ועליו גאוותו. ואם אמנם יוצא חלציו שני בניו, אינם מרבים להשתמש בהיכל זה. הבחור, רציני, בעל בשר מצוין, איש עסקים גדול ונשוי, יושב לרוב בחוץ לארץ, אומרים שדווקא בו המחלה הרעה, והצעיר, בחור רווק, טוב לב, רודף קדים ורוכב על אופניים בכישרון רב, שוכן כבוד באגף הקונטורה ובבתי מרזח. הצד השווה שבהם, כי הקלויז אינו נצריך להם ביותר. הנה, לעומת זה, רב גדליה בעצמו אוהב לעתים תכופות לבוא אל בניינו, להוציא רוח משפתיו בכניסתו, לזרוק מרה בפלוני ובאלמוני, ויש גם, לפעמים, שהוא נושא את עיניו אל הקטלים, ממשמשם בידיו, ונותן לב לבדק הנצרח. סלו כבר נמלח בדעתו ותיקן תיקון גדול, הסיר את השמש הבטלן הישן, שהיה גם בעל מדרש ומגיד חיי אדם, ומינה במקומו את חצקי לי בצדקתך. יהודי נאמן, העיד הגביר בזה האחרון, ונאמן תרתי משמע, נאמן לאדוני ונאמן לנותני לחמו, לא אז פנים ולא כפוי טובה, ובימינו אוסיף בהנחה קלה, לא חזון נפרץ הוא. בפינות הקלויז רפרפה תוגה כהה. יהודים בודדים עמדו עמידה של עצבות משונה ומיוחדת אל החלונות, על פניהם הייתה שפוחה המרה השחורה העברית, ופיותיהם המו, ביקשו, יללו. מסביב הייתה האפלה של יציאת השבת. אל השולחן הארוך והצר שלפני התנור ישבה כנופיה ושוררה. חי אדוני וברוך צורי. בין אלה היה גם חי מתי. אור נר התמיד ששלח קווים מועטים והאיר במין ביישנות את פני היושבים ואת מלבושי השבת שעליהם, הבהב גם עליו.
אורפו של הזקן היה מופנה כלפי הקירה המוסקה מבעוד יום כיד המלך, ותחום שעלה מן הלבנים שלא הצטננו עדיין, הביא לידי תנומה לחצאין. המלמד ידי לקרב ואצבעותיי למלחמה, ניגן הקהל. והד המילה למלחמה בלבל את ראש הנרדם, והזכירהו בתנומתו הרפויה את יעקב בנו. הוא היה בעל מזג נעים, שנרחל הייתה נשמתו. הוא נשא אותה, מבלי שים לב להתנגדותה של בילה, של האם, נשמתה עדן. היא, שנרחל, הייתה משרתת מימי שחרותה, וחסרת נדוניה, כי פזרה את כל סחרה על תכשיטים של מה בכך. ואולם הוא, יעקב, היה באחת, אינו יכול לחיות בלעדיה. ולא שם לב גם לזה שלא עמד עוד לצבא. הוא בטח בחולשתו. כזה לא יוקח, ניבאו הכל. אור ועצמות. אך התקווה שב הרי קם. לא השגיחו בחולים ובעלי מום. בתחילה אמנם לא חדלו מלקוות. קומיסיה תהיה. הוא פיזר כל מה שהיה לו, אך ללא הועיל. אוי, מכתביו של יעקב הולכים הלוך וחסור. ושיינה רחל לא חולה ולא מרגישה. טוב לה בבית הגביר, שמנה, עבדה, והוא הזקן במה השם הוא. הנה בעלת מעונו דוקרתו תמיד. כפה של קלתך משובצת צמידים, ובידך אתה אין הזהובים האחדים שכר דירה. לשון אפאה. מה אשמתו שלו של הזקן? הן לא ביתו היא, בקולו לא תשמע. ושוב יצורים שונים עוברים בתוך האפלה המטושטשת לפני העיניים המתנמנמות. הנה בתולה גבוהה, רזה, רגזנית, היא מחללת את השבת באמריקה שלה, ביחד עם אחיה, אך לא גם שבתו פה, שבתו של אביהם נשבטת. שבתות של חלב הוא עושה, שלוש סעודות אינו אוכל, היום יורצייט, כלום טעם טעם צ'ולנט, קונם. קשה יענך חיים מתי. והנה הפרינצל, לא שלו שבאמריקה, אלא של אדונו אשר פה. הוא עושה שפמו וקורץ בעיניו לשני רחל, תני גלוסקה לשומר. היא צוחקת, חוטפת לביבה מבושלה ומגישה. הזקן לועס ומתענג כטעם הקוגל, והוא רוצה להוליכן אל הרב. אז היא כועסת ותוקעת לו קוגל ממש לתוך חותמו. חיים מתי מתעטש, מחטט בחותמו ודובב מתוך שנתו. מר, קשה, רק שן אחת. הו-הו, מוסיף רובן בעל הגלה למלות נחרי הזקן טבק מורח מקופסתו של רב חצקלי השמש. אין צורך בקרקס. חכה, מה מחכך הוא במריחו? איי יהודים, נתנבנה הזקן, נתנבנה לגמרי בנאמנות. הביטו על משקיפיו, של מת, ולא ייפלה, נחת, קלתו. המדבר עושה ההוויה עליזה, רמז לדבר ידוע. בצדקתך מעקם חותמו וקורא, במקום קדוש? ברוק ברק ותפיצם, שלח חיציך ותהומם. משורר הקהל בתוך כך, ואחד מן היושבים מפסיק, ואומר ברמיזה אל צד הזקן, איך שיהיה רחמנות. ואני איני מבין איזו רחמנות, ממצמץ בצדקתך את עינו הימנית, ומושך בכתפותיו. זה חלקו של זקן השמי, גידל דור כזה, ובמי האשם? נו, מילא, יעקב, מעבדי דמלכה הוא. אמנם, כל המקבל עליו עול תורה, אלא עול מלכות, גם זה צריך, שאלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלאו. אבל את השאר, מי שלח להרי חושך אם לא הוא בעצמו? שמע מיני, לא אכפת לו שיהיו לגויים. ובנוגע למפלת הבן היקיר הצעיר, כאן הרי דברים אחרים לגמרי. כן יובדו.
מצחו של המתנמנם, חותמו, לחייו, כל אלה הם קמטים וחריצים. מראם, צבע כפותת האטלס שעליו, מתנת הגביר הישיש, יאריך ימים, כפות המאוחה, בלה ומתלבנת. נלעג ומעורר חמים הוא בחובע הקיץ הקטן, העגול והירוק שעליו. אכן, גם בקראי הכובע הישן הזה ניכרים רשמי צרות שעברו. הן היו ימים שהתנוסס לתפארת על ראשו של הפרינצל היפה, בשעה שרחב על האופניים העיקרים, למסוס כל רועב. אבל, מכיוון שקלו ימי שימושו של כובע זה, נתגלגל באשפה, עד שהורם בידי הזקן החלכה. שנתו של הזקן מתחזקת. לאחרונה הוא מתחיל להשמיע קול נחרה דקה, להוריד מפיו הפתוח סילוני ריר על זקנו הצהוב הנקרח, העומד במרדו ואינו הופך לבן על אף כל הייסורים. כאילו לא היה רוי לחשיבות זו, להפך, ממראה קנבוס כהה לכסף חיוור. היהודי בעל הרחמים, איש שיחו של בצדקתך, מוסיף להתבונן אל הישן האומלל. והוא נזכר בקשי עמלו הוא, ביגיעו יגיעת הסוס, בעולליו הנמוגים ברעב, בשבוע הבטלה, בחוסר העבודה והפרנסה. אז יגער במציקי הזקן, יקרא להם דברים אחרים, ויחליט אגב גררה שהחיים אינם שווים אבק טבק. לבסוף הוא עומד ומעורר את השאלה, מי יאמר קדיש אחרי מותו של חיים מתי זה? ופתרון אין. הנה, מסכם המרחם בכל ניצחון, זהו האדם, יש לו במה להתגאות. היי היי, לכשתסתכל היטב בדבר, רחמנות רבותיי, רחמנות. ומה אתם אומרים לזה? הרי האוויר בהיר כמו שאנוכי יהודי, רבותיי, מי עוד לא קידש את הלבנה? אחרי יום היורצייט מתחיל הזקן לשוחח על דבר ניצחונות היום על הלילה. מה שייך? לכאורה, ההשתנות מיום לחברו הרי היא רק ברגעים מספר. ואולם שבוע שניים עוברים, והנפקמינה ניכרת יותר ויותר. הנה, מערב השבת הקצר ואילך, נתקצר הלילה בשתי שעות שלמות, שעה בבוקר ושעה בערב. סוס יסיס הזקן לקראת האביב ההולך וקרוב. לחמה כבר פנים אחרות לגמרי. עצמותיו מתיישרות בפועל ממש. החמימות, הרי זוהי חיות באמת. עברו לבלי שוב עוד הרוחות העודפות בצד ובכתף ומכניסות לתוך הקרעים את צועת השלג עם ים מחתיה. חלף הרטט המסמר, הלוחץ והנוקב עד מוח העצמות. גז הלחלוחית הכפור, זה השיפוד המצונן המתמסמס, הנוזל ויורד ממעל מן השפם על השפתיים והזקן. בקיצור, מי עוד כמוהו, כחיים מתי השומר, יודע את אופיה של הכרה כדבאי. לפעמים הרי אתה מרבה להיטלטל ממקום למקום, לרקד ריקודים ברגליך החולניות, לרוץ אנה ואנה בשארית כוחך, להקות בידיך על מותניך, עד שגופך, ברוך השם, מתחמם קצת מתחת לחוטונתך האהבה והמזוהמת. ואז נעשה בשרך חידודין חידודין. מזעזעיך מקיצים, סבלנותך פוקעת, ואתה מבליג על התשובה הפנימית לעמוד בלי נוע. ואתה פושט את נעלי ידך הקשות, ונושא אצבע נקפאה, לשימה בחיקך ולהתחכך להנאתך, והנה דרכך גדורה לפניך. כל המלכה עולה בתוהו, כולך מעוטף בסמרטוטים, אבים, הדוקים, כתינוק בחיתוליו. ואצבעך אינה שולטת. מה שייך? כי על כן, ברוך ומבורך יהי האביב, מחדש פני תבל ובורא עולם אחר. בגדיך קלים ועמידתך קלה. ירחי אדר וניסן אמנם אינם עוד קיץ, ופשיטה שאין עוד בלילותיהם כלל מה שמורגש בליל שבועות,
כדומה למשל, ואולם הלא הכל בדרגה. אחרי צער החורף גם זה מחיה נפשות, הרוח קל, מפזז, אינו מסתער, אינו מטלטל, אינו מיילל, ואף כששלג יורד בתקופה זו, אין זה שלג של ממש, אלא מים זקים, טהורים, פושרים, גם הריח הוא כבר אחר לגמרי. נפשו של חיים מתי נפתחת, ואף לדבר הוא מתחיל יותר. בחורף ניתן עליו לעמוד עד שיעיר חליל את הבריות לפעלם. ואותו הדבר שהיה שופך רעל בליבותיהם של מאות אחוזי תנומה ויגיעי כוח, אותה התקיעה שהייתה מפרדת בין יונקים ואימותיהם, הייתה לו חצוצרת דרור, שיבה אל הדרגה שמיטה שבביתו של ראובן בעל הגלה. לא כן עכשיו, באביב, אתה עוזב הוא את מעמדו לפני זה, שעה הגונה לפני החליל, עוד בטרם בוקר, תכף משיקיר בין תחלת לכריתי, ולא עוד, אלא מאחר שאינו כפו, כבר אינו ממהר למעונו, כי אם נכנס מתחילה לבית המדרש שבחצר להתפלל. שם הוא נתקל בהשמה של עכשיו, שעדיין הוא לא כמחת בבשר החי. אך הרגש הזה אינו נמשך הרבה. חיים מתי מתעטף בתליתו, ומתעטף בתפיליו הגדולות, ומכיוון שהקלוי זרק בימות החול, הוא מרשה לעצמו לעלות אל כותל המזרח. שם החלון פונה אל העצים האבותים שמאחורי ביתו של הגביר, אל הדשאים. השמש עולה ומזהיב את כל אלה. העומד בתפילה הזקן מהרהר. כמה פעמים עבר הוא בחצר הנאה הזו, והמקום נעשה חביב עליו. הכל נעשה חביב עליו, ועל הכל הוא מלמד זכות. החריפות שבמרירות חייו כמו תפוג. החימה הקבורה כאילו תגווה, ואף עם קלתו הוא עושה שלום בעומק ליבו. אחר התפילה הוא נכנס אליה, והיא מכבדת אותו בחוס חמים. לפעמים היא מעניקה לו מן הסל המלא מיני מאפה שריחם נודף. הוא חושב באותה שעה שאלמלא היא שעמדה לו, לא היו מחזיקים אותו כלל פה, אלא ינה גידם, מי שנקצצה ידו בבית החרושת ונתחייב הגביר לזונו, היה ממלא את משמרתו שלו. ומה היה הוא עושה אז? ועכשיו, ברוך הבורא שהקדים רפואה למכה. מה שייך? ברם, פניו של שמש האביב לא תמיד שווים הם. השמש אינו מבריק ביופיו לבד, הוא אינו מפיץ חמימות גרדה, הוא לא רק מעלה ארוחה ומרפא. הוא גם מחוץ ימחץ, וכאב יעורר, ואת קרניו חיציו ישלח בנגעי בני האדם. גם חושי הזקן והרגשת מחובו יש שהם מתחדדים. וכשהוא רואה טבעת נוספת על אצבעה של שני רחל, או עגיל חדש על אוזנה, וכשהוא מאזין שמץ מן הסוד הידוע לכל, והנחשב למנהגו של עולם, הוא חש בכל תוקף מעין אותו הרגש שהרגיש לפני איזו שנים, כשחלה ואכל ביום הכיפורים. ומה לו לעשות? גדר מזה וגדר מזה. הוא עצמו עבד נמכר בחצר. והיא הרי לא תשים לב לדבריו, היא רגילה בכך, היא שרתה תמיד בבית גבירים, היא אומרת שאחרת לא הייתה טובה ממנה. אבל לחשות? כיצד? הרי אשת אישי, אשת בנו, ואילו הייתה היא ביתו, וכי גם אז היה מחשה? הלא אז היה עושה, מה? הורגה? בכל אופן, לא מחשה. רץ אל הרב, מספר לו הכל. וראובן בעל הגלה התחיל מספר בשיחות רעים, כשמתגלגל הדבר לדבר בחיים מתי, כי זה האחרון רגיל בימים האחרונים למלמל תמיד בפני עצמו דברים שאין ביניהם כל שייכות, ולהוציא מבין לועסיו חצאי הברות מעין כלב זקן, כלב סוס, הכל לוקחים, יעקב שלי, לכתוב לו, לכתוב. עולמי עבד, גהינום,
גהינום בליבי. מה דרוש לי? סוס זקן. אל הרב. מה לעשות? אין עיצה. שמואל בני, איי. לעזוב את כל זה, לעזוב. לברוח. ואולם במקום לעזוב ולברוח, נמלח הזקן בדעתו לעשות אחרת. אדרבה, להפך. הוא השתדל לצאת משכונתו לגמרי, ולהשתקע בחצר. טוב היה אילו היו ממנים אותו גם על ניקיון החצר. שכרו אפשר שהיה נוסף, והייתה ידו משגת לקנות לפעמים ליטרה נרות לבית המדרש. והעיקר, היא אולי הייתה נחלמת מפניו, אלמלא היה הוא תמיד לנגד עיניה. הנפש שנתעוררה דרשה שינויים, תיקונים. אבל כדי להשיג מטרה זו, הנה צריכה הייתה שיין רחל להשתדל לפניו גופו. היא הייתה אצלו פועלת בלי שום ספק, אך משום מה לא מצא הזקן לעולם את השעה המוכשרת לדבר בזה אימה, ותמיד היה דוחה את העניין ליום אחר. סוף חלק א' של הסיפור בחצר, מאת יוסף חיים ברנר. In the Yard, Part 2, by Yosef Haim BRENNER. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. בחורף, אסופת סיפורים מאת יוסף חיים ברנר. סיפור שלישי, בחצר, חלק ב', פרקים ד' וה', פרק ד'. בימות החורף, הרי מחשבתו של חיים מתי, ככל גופו, קפואה היא לגמרי. ואולם, בימים האלו, בקרוב האביב, פעמים שמתעוררים בו כשהוא עומד על המשמר, צללי תמונות ודברים ממה שהיה. סרטוטי פני העבר מסתמנים יותר במוחו המרוסק, ויש גם שזיכרונות בהירים, ממש חיים, עולים מתהום הנשייה, כאין אותם העולים לרוב במוחו של האדם קודם שתתערף דעתו עליו, ומדריכים מנוחתו. יש שהוא נזכר בביתו, שנסעה לאמריקה, לבקש שם את אושרה. שפרינצה היה שמה, היא הייתה עושה פוזמקאות. חיוורת ובלה הייתה, וקצף של רוק היה נראה תמיד בזוויות פיה. בעצם מענה היא לנסוע, מפני שנתייראה מפני המקומות החדשים והאנשים הזרים שלא ראוה עוד, אלא ששמעה לכל אחיה, הניך, ולכל שבחיו שהיה משבח את הארץ ההיא. וברבות הימים התחיל ליבה רוחש. האומנם? האומנם לא יימצא המיועד לה גם בארץ כזו? כלום אפשר הדבר שגם שם יהיו כל הבחורים רשעים ובעלי גאווה כבחן? לא, אי אפשר הדבר. אמנם, מיד כשנתקבלו מכתביו הראשונים של יעקב מן הכסרקטין, שבהם היה כתוב כי כותבם הוא אחד ממיודעיו, חייל העובד כבר שנתו האחרונה, ושמו ברוך גנזיל, נולדה בה פתאום לשבועות אחדים איזו תקווה משונה, שלא ידע לתת לעצמה חשבון עליה. אולי זהו? וביותה יודעת לכתוב קצת, התחילה להריץ לעיר, אשר יעקב עבד בה בצבא, מכתבי להב משונים, מלאים התרפקות והתראות עלובה, שעל ידיהם רצתה לבוא לידי התוודאות עם האיש ההוא בשמו היקר והנחמד אדון ברוך גנזיל. ואולם חליפת אגרות זו לא נמשכה הרבה, והיא נסעה מעבר לים ביחד עם הניך. הניך זה היה קרח, בעל שפם עשוי ומתהדר בלבושיו עד מאוד. פניו היו מזכירים בורית נמסה.
הוא אהב בכל נפשו את נעליו הנוצצות ואת כפתוריה המוזהבים של כותונתו הלבנה. לבנים, זהו העיקר בחיי האדם, היה שגור בפיו. הוא עבד בבית מאפה גדול, יחוסו אל בעליו היה יחס שלב וחביב של נכנע, וכשהיה שמואל הצעיר ממנו נועם על האקספלואטציה וכדומה, היה הוא מגלה שיניים מושחרות ורקובות מרוב אכילת שוקולדה, מוציא לשונו, עושה ההוויה מגוחחת וקורא, חכם שלי, שפציאליסט, מה אתה סך? סקפוליטציה סמציה, לא אדע ככה מכל רע לעולם. נבוני, בוודאי יודע נגיד איך לחיות, ובוודאי טוב היה אילו הייתי אני בעל הבית והוא משרתי, אז הייתי מראה לו מי גדול ממי. ואתה לעבר האוקיינוס הניח, שם מה שתעשה, $2 ליום, שומע אתה? $2 בחספינו, 4 רובלים ליום. לא קשה, אני אמצא לי את תכליתי, עוד אצלי יעבדו אנשים, לא לעולם יהיה בעל מלאכה. מלאכה מלוכה, לא באלף. כך אומרות רק נשים זקנות. פה קונדיטור ושם קומיס, בעל עסק, מי יודע מה. ארץ החופש. היום להסתכר כסף, ובערב אני מתלבש כפריץ, ואיש לא יכירני מי אני. קרקס, מחולות, כל זמן שהנשמה בקרבך, חיים. אבא גונח, חכה, ומה אתה מדמה שערכב בכאן כמותך? ואבא היה גונח, היא מתה, את אלה בוודאי לא יראה עוד. ושמואל, אצבע אחת וגם דרכו לא טובה. שאל מה הוא רוצה, מה הוא מדבר, טירוף הדעת. רעיונות מאופחים, וכי הפבריקה אינה של רב גדליה, וכי הם אינם חיים ממנו, וכי צריך עוד לדבר בזה, שאילו לא היה רוצה לתת להם עבודה, היו הם מתים ברעב? אמנם זוהי אמת, שכרה מועט בוודאי, קשה לחיות, גרוסמן מרוויח הרבה, אבל ראשית, מזלו בכך, והרי לא אנו נלמד את ההשגחה למי לתת עושר. שנית, תמורת זאת יש לו תרדות רבות, מרבה נכסים, מרבה דאגה. ובשלישית, הוצאתו, וכי יש לדמות הוצאת חיימתן להוצאתו של רב גדליה? חיימתי לא היה מספר מחשבותיו אלו לשום איש. שוכב וחושב מה שחושב בדאבון לב, ושותק. חברתו הקטנה של שמואל הייתה אמנם שונה גם ביחוסה אליו. מחברת הבחור הגדולה והעליזה שהייתה מתאספת בערבים ובימי השבתות לצאת במחולות ולשתות כוס שיחר, אלה מתי המספר חברי שמואל אמנם דיברו הרבה, צעקו, אך בכלל לא להגו, לא הקלו ראשם. גם שתייתם הייתה לא שתייה של גויים, שתייה סתם. היא הייתה מתלווה בקריאות שונות, בדרשות וויכוחים. כי מה שאמת אמתי, נערים חביבים היו, לא התביישו במלאכה כחבריו של הניח. ושמואל שלו היה דווקא מתחיל תמיד, אחים ואחיות, עלינו לדעת כי אנשים עובדים אנחנו. ועם זה, מה שייך? זר. זר היה גם לחברה זו. תמיד כשהיו מתחילים את ענייניהם, היה ליבו יוצא. והלב הוא נביא. ובכלל, דברים באלמה. וכי מידה גדולה היא באמת לקנה באושרם של אחרים? מה אפשר לעשות? ולמה דווקא הוא? לא ממנו הותחל העולם, ולא בו יסיים. צדק השמש הבטלן שאמר, אשרי אדם מפחד תמיד. בסופו של שמואל, הלא מוכיח בעליל. מה שייך? הוא לא היה פיקח. שמואלקה לא היה פיקח. מחליט הזקן כשהוא זוכר את בנו הצעיר בכל דרכיו מעשי שטות. האם לא השחוק הוא? הוא מסר את נפשו ודרש שכר יותר, כאילו רק כדי לקיים מצוות דרישה. וכי היה כסף נחשב בעיניו? רק בפיו היה מפטפט. פרוטתי היא פרוטת עובד, פרוטה של עמל וזעה. אבל באמת,
כלום הייתה בו דעה לשמור את הפרוטה הזאת? וכי צבר מעולם? וכי נתן אל ליבו מעולם שלא להיות מלובש כמחזיר על הפתחים? תמיד נמצאו לו חברים טובים ודברים טובים, ואפילו עם אלו הערלים שעבדו עמו בבית המתווה, השתדל להיטיב ככל אפשרותו, והתהלך עמם כאח ורע. לא, טוב הרבה מאשר עם יהודי. והם? גויים פשוטים, לעולם גויים הם. מה לדרוש מהם? הם צחקו לא פעם על פתיעותו של בן חיים. בריאה משונה הוא היהודי המצורע על אז. ואף על פי כן מוסיף הזקן להגות, מה שייך? בן זקונים, נצמד לליבו, ודווקא יותר מכל שאר הילדים. שמולקה, שמולקה, אייקה, נאות השפתיים היבשות מעליהן. אמנם נכחוד לא נכחד ממנו, כי בנו, אוי, היה מהשן בשבת, כי לא היה ירא שמיים כלל, כי בתשעה באב וביום הכיפורים היה הולך היערה, מתאסף עם אדומים לו, ואוכלים ושותים. ואף לא ישכח חיימתי לעולם את תשובתו של שמואל, שהשיב זה פעם אחת על תוכחת אב בדמה. לעולם יזכור את מענה העזות, כי את הגהינום יודע העובד כבר פה בארץ תחתית, ועליו להאמין רק בגן עדן התחתון. עד רגעיו האחרונים לא תצאנה המילות המשונות האלה ממוחו של הזקן החליך. ואף על פי כן, לפעמים ליבו עולה על כל גדותיו מרגש אהבה עזה לבן הסורר והמורה הזה. אהבה בוערת ותקיפה, אהבה מבלי דעת, אהבה אשר לא ידע כמוה לבניו האחרים. וגם יפה הלו לא היה. פנים ירוקים, יבש כלוליו, עיניים קטנות. פרק ה' חיים מתי קיבל מכתב מיעקב מן הצבא, ובערב כשנכנס לדירת קלתו, אחרי שהעמיד בפינה את מקלו וישב בגניחות של איש שבא ימים, שמח להזכיר לשני רחל את קורבתו אליה. מכתב יש, השמיע בקול מבשרים, והיה מוכן לשלשל את ידו לתוך כיסו ולהוציא את פיסת הנייר הנחמדה. ואולם שני רחל הסתפקה רק בקריאת מכתב, ולא חדלה להמשיך את עבודתה, הכנת תה הערב, במין תנועה של גאווה משונה, תולדת הכרתה בחשיבות שירותה. מותניה היו חגורות באפודת בד לבן, חזה השמן והניסה התנודד תחת חושן נאה, ופניה העגולים והבריאים היו רעננים ופורחים. יפהפייה, פריצה גמורה, הגה הזקן בנפשו, ואחרי איזו רגעים של דממה, קרא בכל הצור כמעט בלחישה. ובכן, אינך רוצה כלל לדעת מה שיעקב כותב? מה פירוש איני רוצה, ומפני מה אין לי לרצות, וכי לא בעלי הוא? אמת, מי יודע מתי ישוב, אחרי בעלי הוא. אך הלא פנאי אין לי, עיניך הרואות וגם לקרוא איני יכולה. צלצול קולה שרטת בלב החותן. אמנם גמגם, ראי, מה חפצתי לשאול? מה שייך? הוא, כוונתי, הוא אינו יודע לקרוא יהודית. לא, בוודאי. אוי אוי, ימים טובים, אין למי לקרוא מכתב יהודי. לי קרא הפרוש שיחיה, תודה לו. מה שייך? בעלך כותב, ניסן, חג הפסח בקרוב, הכל מקבלים מאות לימים טובים. מה שייך? קולו נפסק מאליו, והוא נשתתק. תוכלתו נכזבה, הוא אינו מקבל שום תשובה. היא ממלאה קומקום אחד חמין, מעמידתו על תס כסף, נכונה לסייטו אליו, אל אגף הקונטורה שבחצר. הרבה תשהי שם? מה? אני שואל, שמה תשבי הרבה? ומה בכך? רציתי לדבר עמך.
מה שייך? בעל דירתי, אשת ראובן, אפשר הייתה סברה, פה. שנה רחל יוצאת, כשהיא מחזיקה בידיה את הקומקום הנוצץ והיפה. איש שיחתה נשאר על מקומו כלקוי, צער של ילד מוכה עולה ומפעפע בכל עבריו. רגע הוא אומר לחכות עד תשובה, ולהראות לה כדבאי מי היא, להגיד לה את הכל, ומשנהו הוא קם ועוזב את הבית. בחצר, כמו תמיד, בשעה זו, בסוף החודש, יימש שחור הלילה. הכוכבים הגדולים עם הקטנים נוצצים נוצצים, ואור נוגה עין. כיפת השמיים נטויה, חשיכה, יושנה, דוממת. הלחלוכית שעל הקרקע נגלדה. עקבות הקור לא נמחו עדיין. נשמעה נהמת פולקן, זה מר הנפש, האסור בשלשלת זה יותר משבע שנים, והיוצא לא שם לב לזה. הוא ניצב באפלה, בלי תנועה, מוחו נתמלא נמלים, מתהו נח. הוא עמד ככה זמן מרובה. פתאום דובבו שפתיו. גם אני, כלב זקן, מיטתי קרובה, ואני מחשה. עינויו זעזעוהו והאירו בו מן חשבון הנפש. הרעיון כי מיטתו קרובה האיר את כל עברו באיזה מין אור חדש. כמו איזה צעיף נפל, בפעם הראשונה כאילו חזה מה היו חייו. ודבר משונה, לא רגיל תפסו. חימה אוכלת לב הנפש, חימה מקרקרת עד היסוד. חמתו של קוף זקן, מעורבת בצער של איש הרוח, חימה שלא ידע כמותה מעולם, הוצתה בו ושללה ממנו כל הרהור תנחומין, כל נדנוד של משייך, כל אפשרות לחשוב מחשבות. נדמה לו שהוא, כן, הוא, נהיה מוכשר לעשות בשעה זו מעשים אשר לא יעשו. בליבו כינן רק רגש אחד, רגש היום, כאילו הוא עומד וקצב חותך את גידיו אחד ואחד. סוס זקן, כל ימי, בצלים, בצלים ולא יותר, בצלים וזה הכל. היום ומשונה היה החיזיון, מעכל את כל הנפש היה החשבון, 50 שנה עברו עליו, כל כוחותיו נשתקעו פה בחצר, נשאר לו רק למות. לעבור לשם, והחצר הזו גוזלת ממנו גם את השם, גם עולמו הבא חשך בעדו. היא לא יצאה עוד מאגף הקונטורה. הרכבותיו היו נוקשות, אוחז בצדי ביתנו ומשתעל, טלטל את עצמו כמי שבינתו נסתתרה ממקום למקום. לאחרונה נשא את עיניו לחלון הרחב, המואר והמחוסה בבילון. העיניים היבשות הביטו, התבוננו, נתמלאו דמעות, ולא יכלו לחדור מבעד למסך. אז התעורר בו צורך אז לצעוק, לקלל, להחריד שמיים וארץ. אך הדממה לא הופרעה. חיבוט הקבר. דלת הכניסה סגורה, היצלצל בפעמון? הוא ידליק את החצר, והקיץ הקץ, הוא יבעיר תברה, ובערו כולם יחדיו ואין מחבא, באשר יסרפו. ליבו מת בקרבו. הוא רעד כשהגיע כל גודל המעשה הזה לידי הכרתו. תמונת בנו האבוד רחפה לנגד עיניו. פנים לא יפים, בולטים, ישרים, עיניים לא גדולות, תמימות. היי, טוב, טוב, יחושו, יחושו. ואולם הוא ידע שלא יעשה כדבר הזה לעולם. הוא ידע את כל אי אפשרותו של מעשה כזה מצידו. הלב והרצון אמנם נהיו לא של חיים מתי, אבל הידיים היו אותן הידיים החלשות, השבורות, הידיים שאינן לא מגן ולא מחסה. הס, הנה צעדים, היא שווה. לקראתה? שומר! הכל, כל הפרינצל. שומר, אתה פה? אופל. מה, מתנמנם אתה? או, השד יודע אותך, מה אתה עושה? היזהר, אל תישנה. והתמונה הרמה נעלמה מאחורי הפתח.
תח תח תח, הורמה היד הרועדת באופן אבטומטי. כל האדון הוציא את בעלה מן העולם האחר שהיה בו לרגע, אי אפשר לעשות דבר. הם אינם יראים. שערה אחת לא תיפול מעל ראשם לעולם. הוא כפולקן מרותק אל החצר בכבלים. אובדן עולמים. בנו, מה סופו? כזה היה, כזה הווה, וכזה עד נצח, שורש בארץ הגזע. הכרת אפסותו המוחלטת, הכרת האמת, כי להם לא יעשה דבר לעולם, הכניסה דממת קבר לקרבו. ועל זיכרונו עלו שברי פסוקים מהמכתב שקרא באוזניו לפני שעתיים הפרוש שיחיה. ועוד כותב אני לך שני רחל היקרה, את בוודאי ברוגז עליי, ובוודאי אינך יכולה למחול לי בשום אופן, אבל השם יתברך יודע ועד, לא אשמתי היא, ולא כתבתי לך כל העת, מפני שקשה לי להדאיב את ליבך הטוב שאני ארוך עלי, קשה לשקר, והאמת, וואי וואי, וואי לבעלך שאני ארוך עלי, שנפל לכאן, אוי לי ואבוי לחיי. אלמלא ידעת שחיי בכאן אינם חיים כלל, ממש, אתם אינכם יודעים, כלום מן הנעשה פה. מי שלא היה בעצמו ולא ראה בעיניו, אי אפשר לו לדעת אף אחת מאלף. ואין לאל איתי לתאר הכל. כל הימים אמרתי כי סוף סוף יוקל לי, ואומנם, לעומת החורף הראשון, החורף הראשון קשה עד ליציאת נשמה. אין בכוחי לספר הכל, וגם את במכתבייך אמרי להכותב שלא יכתוב הכל. כמעט שאין רוצים כלל למסור מכתב יהודי. ובאמת, גם אחרי שעברה השנה הראשונה, הכל אחת צרות וייסורים. כמה פעמים כתבתי לך שפה לא קשה, כמו שאומרים, וזה אמנם אמת, אני רוצה לגרום לך שברות הלב. ובוודאי לא היה בכוחי לסבול כל זה. אבל האדם קשה מאבן ומתרגל, ואני מתנחם בעוניי שאין הדבר הזה לעולם. ובקרוב אזכה להיות עמך ביחד, יונתי. אוי, שני רחל, שני רוחלה, בשום אופן איני מבין איך זה ישר בעיני הבורא שאהיה אני כאן ואת שם. לבדך, גלמודה, ואיך את חיה שם? אני מבקש אותך בדמעות שליש, כתבי בעריכות ובפרטיות, איך את חיה שם, מכל דבר שורש. צחוק עלוב, בבלי דעת, מהווה את השפתיים הלבנות והקרות. העיניים הקמות מביטות נכחן בלי חול רפרוף. לרגע הוא מתבטל בכל אשר מסביב לו. רק, לו היו אתה אמו, יעקב, ושמואל, מה נופל היה על צברם, נופל ומנשק, מנשק ובוכה. הזקן מפסיק לשעה את הלמות מתהו ונרגע קצת. פתאום מתעוררות מאיזו קרן זווית שבליבו המילות ללאג, זקן פטי, ללאג ולכלס. תחתך, תחתך, שווה הקינה המרה לשפוך את תמרוריה. נמשכת שעת הפלולית, וליבו של חיים מתי הזקן ימאס, ימאס, הכל מתנדף, הוא שוכח את כל אשר מסביב לו, יעקב, הוא, היא, שמואל, הכל כלא היה, הכל לא כלום, וישמעו את דפיקותיו, לא ישמעו, הכל אחת, הכל עבד, הנה לילה, ונשאר רק לעורר לסליחות. אז ירעיש את אוזניו מן העלייה, כל צחוק רם ודשן. והוא מפסיק. רוחו קצר, המטה מורם, דומיית רגע, ואחריה נפץ של זכוכיות. טרח! והכל שב לקדמותו. השמיים קפואים. סוף הסיפור בחצר, מאת יוסף חיים ברנר.
Part 1 of the story Hendil by Yosef Haim Brenner. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. בחורף, אסופת סיפורים מאת יוסף חיים ברנר, סיפור רביעי, הנדיל, חלק א'. הנדיל, העובד בבית רב ירוחם נוח סופר סתם, הרי הוא אברך גרוש כבן 30, קטן וחלוש. זקנו הקצר והרך, קולו הרפה והרצוץ, לחייו הצנומות והמקומטות, כפותתו הקלה המגיעה עד עקביו. כל זה מעורר מעין רגש חנינה חריף ונוקב. כל זה נותן לו צביון של ילד מגודל, חולה ועדין. ואל יקום יצחק בימבם, החסיד הקוידונובי, המתחסן שנה, בבואו בימי אלול, לקנות סחורה בביתו של רב ירוחם נוח, קורא לו להנדיל, הנדילי, על שום חלישותה וקלישותה של בריאה זו. אבל הניח במלואו לא נשמע מפי איש מעולם. הגי בעצמך, בריאה נמוכה ורפויה, מדברת בחשאי ובהברה מרוסקת, צועדת לאט וכמתגנבת, והניח את מה? הנדיל, הרי כינוי נפוץ זה מתפרץ מתוך הפה מאליו. אלא יש שמוסיפים עוד גבר, למור, הנדיל גבר. מלאכתו של הנדיל מלאכת שמיים, כאמור, ואולם סופר אומן איננו. כתב ידו אינו נאה ומיושר, וגם לא מהיר הוא הנדיל בעבודתו. בשעה שחבריו כותבים זוג פרשיות ומקבלים בשכרם 23 פרוטות, הוא אינו מספיק לכתוב אלא שתי מזוזות בשמונה פרוטות. ארבע האחת. דוד כזולל וסווה, זה בעל החבר'ה העליז ושמן הלחיים, הלהוט אחרי אכילת צפיחיות גרש ודברי ליצנות, ומוריד ריר עבה על זקנו המפותל והמסובך, הוא פעמים שמסתכר ביום גם קרוב ל-80 אגורות, והנדיל מימיו לא הסתכר יותר על 20. אמנם גם לדוד כאין תרפת אלפים, אבל הוא עצמו חייב בדבר. את כל מזכורתו הוא מבזבז על אכילה. כלום קלה היא אכילתו של היי זולל וסווה? בעד אכילת שבת אחת בפונדקה של חיה האגונה, פעמים שהוא משלם כחצי רובל שלם. וגם בימות החול לא ימנע מנפשו צפיחיות, גבינות, ולפעמים גם חתיכות ריאה מבושלות. לא כן הנדיל, אכילתו לא הלחם, הרי אינה כלום אכילת תינוק, מעט מרק ופרוסת לחם דקה וכדומה. ולא בכדי הוא עוין בליבו את האכלן הבריא כגוי, ומתלונן על ירוחם נוח, נותן עבודתו, החייב היחידי במיעוט שכרו. זה היהודי, כלומר, רב ירוחם נוח, עשוי לדעת הנדיל לרכב על גבי כתפם של אחרים. מעט קוניו הוא לוקח פרוטה יתרה בעד מזוזותיו של הנדיל, ולהנדיל, כותב המזוזות, אינו רוצה להוסיף כלום. וגם יריעות לכתוב אינו נותן לו. מפרנסו אותו בקטנות, רק בקטנות, במזוזות, במזוזות. והתערבותו בעניין הגט, עצתו שייתן הוא, הנדיל, ספר גריטות לציר לזוגתו, וכי הייתה בלי פנייה? וירוחם נוח, זה בעל ביתו של הנדיל, הרי הוא יהודי מטופל ורח המזג. צווארו דק וחרוך במטפחת תשבץ, זקנו צהוב מחודד, חותמו ארוך ונפוח, פניו פני רחמנות צבועה ורגילותו לגנוח גניחות ירי שמיים מודגשה. רב ירוחם נוח זה גם הוא אינו אומן יד גדול, ובעצמו כמעט שאינו כותב כלל. הוא יותר סוחר משהוא בעל מלאכה. הוא יודע כמעט את כל
בתי הקרח הגדול, איש איש ומעונו, יודע את כל הסוחרים, פנים אל פנים, יודע בשם את כל חסוכי הבנים בעלי הכסף, את חברות בעלי העגלות הקטנות, וכל כיוצא באלו, שדרכם להזמין אצל סופרים ספרי תורה בשביל עצמם. והוא, רבי ירוחם נוח, סיטון לאותו דבר, מחזיק ופועלים בביתו, בייחוד חניכים ורווקים, וגלגלי המכונה המתגלגלים. אפילו שמואל גרונם המפלי, שלא ייבצר ממנו לכתוב פרשה שלימה בכתיבה נפלאה על גבי שטח קטן של ראש עץ החיים, נזקק לו, לרב ירוחם נוח, הסופר סתם. דירת רב ירוחם נוח עומדת בטבורה של עיר ואם בישראל, בסמטה דחוקה ומזוהמה, סמוכה לפרבר חצרות בתי המדרש, והיא בית אוסף לכל מן דעסקי במילי דשמיה. בחדר הכניסה הצר, לפני הקירה העשויה כעין כוך, על הספסל אצל משכב הילדים יושבת בעלת הבית, אישה בעלת קומה ממוצעת, שפניה כעין הדונג ותנועותיה מרושלות, והיא נודעת לשתקנית ולדבוקה מאוד במנהגי אבות. יושבת ומטפלת בהכנת חמין או תבשיל של גריסין. לכאורה שלווה ושקט מסביבה, אבל באמת לא תחדל אף רגע מרתוח. היא רואה בחורבן ביתה, מרגישה ברעבון ילדיה, ולפיכך השכם והערב היא מדברת משפטים עמו, הגזלן, עם ירוחם נוח בעלה, על עסקיו ועל דרכי פרנסתו שאין דעתה נוחה מהם. תמיד היא מנבא רעות, זועפת ונרגנת כל הלילות, ובלחישות זעומות היא מטרה את בעלת תדיר שסופו להיקבר בתכריכים של צדקה. ראה גזלן, ראה, לוחשת היא לו בזעם כבוש, כל הסופרים שבעולם עוסקים במלאכתם ודיים, ואתה רק סוחר, סוחר, סוחר. והכל בכסף זרים, קבצן. אפילו האפצים שמהם אתה עושה את הדיו הקשרה, הרי אינם שלך. ואולם שומע אין לה. רב ירוחם נוח יודע אמנם שהחשבון שלו אינו בכי טוב. השם ירחם שהריבית אוכלת הכל. אבל כך הוא מנהגו של עולם בימינו, ובכל הימים. הרוצה לעשות סחורה? על כורחו זקוק למלווי בריבית ומשתקר בחובות. וגם הוא, ירוחם נוח, כבר נסחף בזרם ואינו רואה לו מוצא עוד. וחוץ מזה, מאוד מאוד אוהב רב ירוחם נוח לסחור ולסובב הגלגל. צר לו המקום אצל שולחן הכתיבה בלבד. ותענוג גדול יש לו לראות בביתו המאופש והתחוב כמין יריד. בכל פינות שאתה פונה, על השולחנות המגועלים, על הספה המזוהמה, על הספסלים הצולעים, מוטלים יריעות, מגילות, גבילים, בתים, גידין, תיקים, רצועות, פרשיות, תפילין, מזוזות, ויהודים שונים, ערב רב של כלי קודש, סופרי סתם, שמשים, חזנים, מגידים, בעלי חברות, נושאי חבילות, שולחניות, לבושים, בגדים מכל המינים והנוסחאות, הומים בז'רגון, שחציו לשון קוידש, בהברה ליטאית פולנית, זמותית, או במבטא של רוסיה הלבנה, באים במגע ומסע, נושאים ונותנים, מוכרים וקונים, מטווחים וניצים, עומדים על המקחים ועושים חליפין. הנאה משונה יש לו לירוחם נוח לראות את ביתו מלא אנשים סוחרים. אמת, פרנסה ופדיון? בידו של הקדוש ברוך הוא הם, אבל סוף סוף הרי עניין יש כאן, מסחר. העיקר הגלגל חוזר. בייחוד תרב המהומה הנעימה לפני הימים הנוראים, בירח אלול, בתקופה של מודעות רבות ואזהרות גדולות, באותיות אשוריות על דבר מניינים, מקומות בקלויזים, מעמדים, חברות, שצים, מטיפים, אתרוגים ועסקי קהל. אז יתעוררו לבוא אל בית רב ירוחם נוח כל הסופרים מהעיירות הקטנות שבסביבה, וכולם בכפיפות קומה, בפי חוטונת פתוח ובהילוך משונה של חשיבות מיוחדה, רועשים, משמיעים דברי תורה, שותים תה מצונן מן הבקבוק,
ומשתיקים את הקולות בששש ממושך. ואף הוא, ירוחם נוח בעצמו, נהנה ומתלהב, חוטף ולופת את ראשו בחפות ידיו משני צדעיו, כשהוא סותם באגודלים את אוזנה וצועק. נגינת ערבוביה ומהומה בלולה זו הולכת ומתחזקת בהשתדלות זליג שגאון, בנו הבכור של בעל הבית ויד ימינו, בחור גס ומשונה במנהגיו, אדוק בדינים, עיוור קצת, ובעל צחוק מוזר ופיראי שלמד על פי נס לכתוב אדרס והיודע לקבל מעל המסע את הסחורה השלוחה לאביו מקק סלונים או מוורשה. וכי אין זו רציחה? עומד וצובח אברך נויסה, בעל פאות יפות ומסולסלות, האוחז תמיד תחת בית השכי ארגז קטן, שעליו על הארגז חקוק באותיות אשוריות שחורות וגדולות, תפילין ומזוזות. וכי אפשר? וכי נשמע כזאת מיום שנברא העולם? וכי אפשר, כמו שאנוכי יהודי, בעד בתים פשוטים, נו, פשוטים ממש, 85 פרוטות? הלא רציחה היא זו, רציחה גמורה. בעד בתים ולא מאור אחד. איך לא מאור אחד? מוחז זליג בקולי קולות, נתלה בפני איש שיחו, ומנפנף כנגדו בידיו הארוכות. גם לזה נקרא מאור אחד, טוען האברך. אבל לו יהי מאור אחד, לו יהי, אבל 85 פרוטות, כלום לית דין ולית דיין. נו, והמזוזות מתהה עליהן, בעד מזוזותיו של הנדיל, 70 פרוטות העשר. חוכה והתלולה, כמו שאני יהודי. ואתה צא והסתכר. אדרבה, אמרו בעצמכם, האם הנדיל שלכם, הרי הוא בעיניכם, כשמואל גרונם מפלי? הא? הנדיל, מתנשא רבי ירוחם נוח, וצועק בהנאה רבה ובדיחות הדעת. והנדיל, דעלי ודידך, ראובן ולבל, מהו? קטלקניה? לא בר אוריין חלילה? התשמע, הנדיל, מה דעת הבריות עליך? אבל חדל לך גם אתה בחוכמותיך, מפסיק זליג את אביו. הוא אינו זהיר בכבודו ביותר. פה עסק, והוא, הנדיל, הנדיל, אין אני מוכר, אומר הוא פתאום. נפנה אל בעל דבריו הנויסה, ומתנפל עליו. תדבק לשוני לחיקי, אם אני מוכר. די, תהיה הסחורה מונחת כאן. המבין אתה? בוקע ועולה כל אליקום יצחק בימבם, המשוחח את יהודי אחר בענייני רפואות, ופניו מפיקות הגאות המיוחדה להם בתור קרוב אליו יחיה. זה בדוק ומנוסה, אני אומר לך, באוזני שמעתי. נשאל את פי רב אליקום יצחק, צועק בתוך כך הנויסה, וכי לא כך רב אליקום יצחק? אבל מי זה יבקש מידכם רמוס ביתנו, צועק זליג ורותח כולו, מי בשם אלוהי ישראל לכל הרוחות? גש הלאה, תגר שלי, מוצא לו רב ירוחם נוח, חובה לגאור בבנו למראית העין. כולו כך חייך, ועל כל פניו שפוכה הנעת עדן. וואי וואי, וכי כך עושים לקונים? וכי כך מתנהגים? היי, רב פייבל! הוא פונה פתאום ליהודי, בעל זקן מגודל ופני תרנגול, העוסק, דרך אגב, גם בשדחנות, כשפלוני מטייל לו בתוך כך ארוכות וקצרות אצל שולחן הלבלרים, ובייחוד מסביב לרווקים שבהם. חכה, מה כבודו אומר לבן שלי? איך מנהיגו את העסק? הוא אינו מהדר פני שום איש. מה דעת כבודו בזה? רובן ולוויל, הרי לכאורה יהודי חשוב, למדן וברבהן, ואף על פי כן, מה עזות פנים עושה? וכי אין זה חיסרון לגבי שידוך, אה? רב פייבל עסוק, בלי ספק כבודו משדך זיווג להנדיל שלי. עדיין לא למד הנדיל לכתוב כהוגן, מתענח זה השדכן, ורב ירוחם נוח מתעורר דרך אגב, עומד וקורא אחת ושתיים בשם הנדיל, מתכוון ללגלג בו. לגלוג זה הוא מחולשותיו של רב ירוחם נוח. הוא מוצא בזה מין תנחומים ונחת רוח לעצמו.
ויש שאחרי ריצת רגליים והגיעת נפש במשך חצי יום להשיג גמילות חסד שבלעדיה חייו אינם חיים, או לרדוף אחרי איזה סויחר הדרוש לו כבבת אינו ממש, הוא שב הביתה עייף ונדקע, בהול ודחוף, נושם נשימות תחופות וכבדות, ומתחיל לתנות את כל תוקף מעשיו והגיעותיו ותרחותיו, כשלא עלו בידו. ועל כל תרדותיו וחובותיו המרובות מסערות ראשו, מגזם ומפליג בדברים אלו כדי לעורר את האוזן. וזוגתו עומדת אותה שעה מן הצד, נמסה מצער ואוכלתו בכל פיה, כל דרכה ועסקיו. ופתאום הוא ניגש אל שולחן הפועלים, במהירות, וכי לאחר יד, מעיף עין, קורא בקול שמכריזים בו על אסון נורא, אבל גם בסיפוק נפשי גלוי. הוי, הנדיל, הנדיל, וי וי, עוד לא קילית את המזוזה. אחת קלקלתי, רב ירוחם נוח, ואחת כבר כתב היום, משמיע דוד כבצחוק. ולתקן המזוזה המקולקלת אי אפשר? יש רב ירוחם נוח נמלח ומשתתף בצער פועלו. ומדוע אינך מתקן את איתך? למה אתה דוחקו כך? הוי, הנדיל, הנדיל, מאבד אתה לי גביל יום-יום. אינך יודע אלא להיות טועה ומשבש. ומה לך, הנדיל? מה מבלבל רעיונותיך עכשיו? בשל מה השתקד הייתה הארורה? אבל עכשיו? הרי ברוך השם, עכשיו? הנדיל מסיע את חתיכת הארג הפרוס מתחת לגביל, נותן עין נוגה בנוצתו, וחש רגש עצלות לתרוח ולתקנה. וכי לא אחתי לו. אחר כך הוא מרכין יותר את ראשו אל השולחן, עד שעיניו קצרות הראות מתקרבות אל חתיכת הגביל, תובל נוצתו בדיו ומוסיף לסרטט. יורה ומלקוש, ואספת דגנך ותירושך ויצרך. שלא מדעת הוא מרים ראשו ומסתכל בחבריו ובעומדים עליו, ותרעומת מדאיבה ומזעזעה משתפכת לתוך קרביו, אך הוא אינו מביעה בדברים. הוא שותק. וכי מה ידבר ומה ישיב? וכי אלה אנשים מרגישים בצערו? וכי יש רחמנות בליבם? היבינו מה זה ייסורים וצרות? אלמלא היו הם במקומו, וידעו. מלגלגים הם לו ומתקלסים בצערו, וכל זה עושים הם, הם החייבים בכל רעתו. כי מי יעץ לו לגרש את ציר למלוהם? כי אכפת להם? והוא הפתי חשבם לאוהבים, והלך בעצתם, ולא צפה מראש כמה רעה הוא גורם לעצמו. ועכשיו? עכשיו אין לו קול. עכשיו גם להתלונן לא ייתנו לו, סותמים את פיו. קושיות הם שואלים. עכשיו, מה יחסר לו עכשיו? מתעורר הנדיל כשהגיע אל שם ההוויה, שבפסוק וחרה, והתחיל לקדשו לשם קדושת המזוזה. כמעט שלא קלקלו גם מזוזה זו. רע המעשה. והשתחוויתם, כתבתי ביוד, נסו שהרגשתי בזה לפני כתיבת השם. ואני עוד לא הסתכרתי היום לארוחת הבוקר. הנדי לוקח סכין, מגרד את המילות ואף חרה להם עד היוד שבפסוק. השתחוויתם, העולם מתבונן אל מלאכתו התמידית, גרידה ומחיקה ולועג על משבטיו. ליבו תוסס, מתמזמז וצועק, לו הגיעו הם למקומו, חיי פנוי חיי גרוש ורע לו אתה מאז, הם אשמים ועודם צוחקים, אך מפיו לא יתמלא דבר. הקולמוסים מסביב משמיעים כאן כאן, הוא מוחק כתיבתו המשובשה ומתנח. אכן, מי מילא לו כאלה לפני שנה? אתה, כשדוד כירוחם נוח או אחר מאלה הבריות שזבובים להם בחותמם, מזכירים לו את דבריו וטענותיו של השתקד, הנדיל חציו משתומם וחציו אינו מאמין. האומנם דיבר אז כי אין רע ממצבו? הלא עכשיו רע לו שבעתיים. האומנם טען בעת ההיא כי אי אפשר לו לדור את הנחש בכפיפה אחת? ציר אל נחש?
האומנם התעונן בימים ההם כי רק בגלל המחלוקת והקטטות שבחייו אינו ראוי לשום עבודה? איך אפשר הדבר? הארורה שלו מורידת ולבור שחת, יד הארורה בכל, ארורה וארורה, היו חוזרים בלאג אויביו הנחרים בו. אבל במה הייתה צירל שלו הארורה? ובמה גרועה היא למשל מזוגתו של רב ירוחם נוח בעצמו? תאמר, אינה מריבה ידה על בעלה? אבל ראשית, הלא גם לא הראה אותו הדבר רק פעמים מספר. ובייחוד בימים שלפני הגט. ושנית, כמה מעלות טובות כנגד זה היו לה לשלו. אשת רב ירוחם נוח, הגם זו אשת חיל? הנדיל מתעצב אל ליבו, ופינוק של תינוק משתפך על שפתיו הקטנות. בבות עיניו נרטבות, והוא מהרהר, מבלי כל חשבונות יתרים, עד כמה הוא סובל, עד כמה גדלו יסוריו, עד כמה הוא יוצא מכלל שאר אנשים, בני אדם סתם, עד כמה הוא מובדל מהם, ומעולה מהם בצרותיו. בדד יתהלך לו הנדיל בצעדיו הספורים הקטנים, כפוף ראש ואכול מרה שחורה. אין איש דורש בשלומו, ואף הוא אין ידו נוגעת בחפתור איש לשוחח איתו. חצרות בית המדרש הומות, הכל מוצאים להם שם עניין, דיבור, עסק, כלשהו. מוכרי ספרי רומיל צוציות ומייזלטר מכריזים על סחורתם. והנדיל, כשיש פרוטה בכיסו, הרי גם הוא משתמש בה פעמים להנאתו. אך בתוך, בעצם, אין דבר נוגע לו. כאורח נטל ללון הוא על ארץ רבה. בו יבוא לו אל הפרוסדור של בית הכנסת הגדול, מתפלל בקלויז משניות, קולט באוזנו את משלי המגיד בבית תפילת הקצבים, שומע קדושה וברכו בבית המדרש הישן, והכל שלא מדעת. הכל כלאחר יד, כדרך אגב, ובדד. בדד גלמוד ערירי. חיי האדם הוא מהרהר, מה הם חיי האדם? חלום ותולו. נוח לו לאדם שלא נברא. אין דואג לו ואין מרחם עליו. אין רחמנות בעולם. והאדם כמה נצרח הוא לרחמנות. הנה חייו של הנדיל למשל. לכאורה מה הוא ומה חייו. ואף על פי כן עולם קטן. באמת, אלמלא היה הוא הנדיל יודע לכתוב במשל ומליצה, והיה מעלה דברי חייו על הגיליון, כמה גיליונות היה צריך למלא. ואת זה כבר הגיד לחיימקה, הבחור הקורך הנכנס לפעמים לבית רבי ירוחם נוח קרובו ומרבה שיחה שם, וזה שחק עליו. יש עניינים יותר חשובים, אמר. עניינים יותר חשובים? יותר חשובים מזה שאין כוח לחיות בעולם? כן, אין כוח, אין כוח, פשוטו כמשמעו, חולשתו אין לשער. ומה תמה? חיים שכאלה, חיי כלב. כן, אפשר ואפשר. אפשר שבימים ההם, בימיו הטובים, כשהיה נשוי עדיין, ובית היה לו, לא חלה ולא הרגיש כמה טובה עושה עמו הקדוש ברוך הוא, ששלח לו אחרי גלגולים והרפתקאות רבות את בת זוגו. אפשר שיתעופפו ממנו אז כל געגועי בחרותו ותשוקותיו הלוהטות לחיי משפחה, וחייו עם האישה היו לו למסע ולמקור עינויים. נדמה לו שבלי צירל יהיה חופשי לנפשו, תהי הברירה בידו לכתוב כמידת יכולתו, לעבוד בשיעור שהוא רוצה. וישמע לעצת שונאיו. עד מתי תהליל, דיבר לו אז דובידקה, מסור ליוד בית שורות ותם ונשלם. שבח לבורא עולם. איי, הנדיל, הנדיל, היה עושה לו גם רבי ירוחם נוח, חוכה והתלולה. והיא לא רצתה בגט, היא לא ידעה בעצמה מה רצונה. אז משכה אל בית הרב, וכדי ביזיון ולעג הבריות. אי אפשר להכיש, אם לא שיגעון, אכזריות יש בה. היא סנאיתו מן הרגע הראשון, שלום בית באופן כזה, הרי הוא מן הנמנעות. ואחרי אשר העיזה, זו האישה הגבוהה והדקה עם עיניה הקטנות והצרות,
לירוק בפניו מפיה השחור והרחב. אמנם רבתה תאוותו להיות גרוש עוד יותר משנתאבה לפנים לישא אישה. באמת, תכף אחרי המעשה, כמו רווח לו. אבל כעבור ימים מספר החל להרגיש כי ליבו חלל בקרבו, ונשאר מקום שומם, כי לא תיקן כלום, כי תירוצו המיוחד גם הוא ניטל ממנו. הגיע הדבר לידי כך שבפרק ידוע אחרי זה, כמעט שקשתה עליו בעצמו התאוננותו התמידית, כאילו ניטלה ממנו זכותו על זה, כאילו התגברה עצלותו הטבעית על תשוקתו להתמרמר ולתאונן. איך שיהיה עכשיו, עכשיו, אוי ואבוי לו, למה לו החיים, למה לו, מה הם חייו ומהי אכילתו? הנה יום שבת, מוכרחו להיות מהסועדים בפונדקה של חיה האגונה, ששם פושטים את אורו מעל עצמותיו, חתיכת חלה פתותי כבד צלוי ו-15 אגורות. והכוח, מאין ימצא? ועמידת עץ נמוך ויבש בערבה ניצב לו הנדיל באכסדרת בית המדרש. הרחוב סואן, נשים ובתולות מטיילות, לבושות צבעונים. פזמון התהילים ינתק מפיו, והוא מפנה ראשו לצדדים. האין מרגיש בהסתכלותו התאוותנית? דעתו אינה מתקררת, והוא נעקר ממקומו וצועד לו לאיתו. עלמות נפגשות לו על דרכו, והן לוחשות סוד אישה באוזני ראותה ונותנות בצחוק קולן. הנדיל ממשמש בכובע שעל ראשו, והצחוק פוגע בליבו. הוא אינו מביט בפניהן, ועל שפתיו היבשות תרחפנה מילים מטושטשות. הרהורי עבירה, הרהורי עבירה, וככה אינו מוצא לו מקום עד זמן תפילת ערבית. אחר הבדלה הוא שב לבית רב ירוחם נוח, אין מנוס מבית רב ירוחם נוח, ושם מעין מנוחה כהה בשעה זו, אין כל סחר מחר, צללי שבת מלכתה עוד ירחפו פה ושם. יהודי אחד ששבת פה יושב בפינה ומנמנם. בעל הבית לא שב עוד מן הקלויז חיי אדם שבו התפלל. זליג בקפוטתו המהודרת ובצברונו הלבן לכבוד שבת, כורך חבילות של רצועות לאור נר, אומר ויתן לך בעל פה. מן השטיבל אשר לחסידי גור בחצר ישמעו ניגונים שונים, זמירות למוצאי שבת. דוד כאלועס אגסים ומעיין בתוך זה בתיקוני סופרים. ילדי הבית החולנים מתייפחים. הנדיל ניגש אל שולחן כתיבתו ויושב. ידיו מושפלות, כפותיהן בין ברכיו, וכולו כתפוס במחשבות עמוקות. סוף חלק א' של הסיפור הנדיל, מאת יוסף חיים ברנר. הנדיל, פארט 2, by יוסף חיים ברנר. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. בחורף, אסופת סיפורים מאת יוסף חיים ברנר, סיפור רביעי, הנדיל, חלק ב'. אך הנה, לאט לאט, יתפרצו הביתה ימי המעשה, בדמות גבר או אישה, באים לרגל מסחרם, והדממה תופרה. והנה נכנס לשבת קצת גם הווליני, בחור ישיבה אדום ושמן, כבן 20 ומעלה, בן להורים עשירים בוולין, המקבל את כסף חודשו על כתובתו של רב ירוחם נוח, ומלווה לו מזה לפעמים בריבית לא גדולה. בן אדם זהו ממיני הבריות האוכלות ואינן עושות, יושב באחד הקלויזים ומבלה איתותיו בשינה, משחק בקובייה והדומה לזה. הליכתו הכבדה היא תמיד
בהכרת ערך עצמו ונגינת קולו, מעין פיקחות מצוינה יש בה. הוא אוהב להוכיח שגם על פי מנהגי הדור הישן אפשר לאדם לחיות חיים טובים. ארבע כנפות מצויץ וחשר אינו מעכב ללבוש עליו שיראים הגונים מאוד. והשכלה, הידנות, חבר'ה ציון השונים, כל זה הבל הבלים. ובדברו, קולו העווה והמרושל בטוח כל כך, עד שאין איש עומד בפניו. את המגיע לו, יש הוא נוטל לפעמים רק מידו של אחד, הלא הוא חיימקה, הבחור הקורך. גם אתה פה יקדם תמיד זליג בצחוק פראי את פני חיים כזה בכניסתו. למה אתה בא? הרי לא לבדוק אצלנו את תפיליך הפסולים, אה? אני אוהב לומר את האמת. אפשר שהנחה למראי קרקפת דלא מניח תפילין, אה? אני אוהב להגיד את כל האמת. אני יודע שיוצא ובא אתה בבית שכננו הציוניסט, אה? חיימקה שוחק על גסותו של זליג, המערב את התחומים ושמות המפלגות. הוא ציוניסט? וכדי להראות לו מה הוא באמת, ולהוקצו בתוך זה עקיצת הקרב, הוא מאיר כי מעט שרבו הציוניסטים הצבועים, הלא רבתה בלי ספק גם הדרישה על תפילין ומזוזות. האין זאת? ואולם עוד סופו של המוסר הסכל הלשונו, והבוליני כבר אינו נותן לו לדבר. סמוך על דופן הכיסא, הוא יושב לו ודורש בנחת, אבל בחריפות, שלימוד זכות זה אינו כלום. אל ידמר רב חיים כשייקץ להוכיח שהציוניסטים יראי אדוני המה, חס וחלילה. הוא, הבוליני, אינו נער קטן ואותו לא יונו, הוא יודע הכל. והגע בעצמך, אתה הלא ציוניסט, ויראת שמיים שלך הלא מפורסמה היא. אבל אין זה בכוונתי להגיד. אתה יכול לתרץ, אין מביאים ראיה מן השוטים. זוהי רק בדיחותה, אגב גררה, לא אחת שלך. אתה הלא למדת לפנים בחור שנתפקר עמך, אבל בתורה עצמה הרי תאמין. כן? הרי אין מינים כאלה שיחפרו בתורה גופה או בדברי חזל. עליך לדעת שאני לא אהיה ציוני בכל אופן לעולם. לא מפני שאני צדיק גדול. לא. רק כך. זה רחוק ממני. לא נוגע לי. וגם איני מאמין בזה. הדבר לא יצא לפעולות, עורבא פרח. אני רק לשם שיחה באלמה מתכוון. ואני שואלך, נאמר אסור לדחוק או לא? איני רוצה לשמוע כלום, רק מילה אחת, נאמר או לא? אה? נאמר? ועוד אני שואל, עוד שאלה אחת אני שואל, חיים כשייקץ. למי עליי לשמוע? למה שיאמר לי הצפיר, או למה שיצבו האדמורים והרבנים הגדולים? אה? רב חיים כ. חילו יפה אמרתי, דוד כ? מי חושש לך, אומר דוידקה בלעשור את אגסיו במלוא פיו. אני יודע מכבר שהנך איש חיל וחכם בליל. יישוב ארץ ישראל מצווה חדשה, מוסיף הבוליני לדרוש. לנו רק תרייג מצוות. לא תוסיפו ולא תגרעו. לך ודבר עם בהמות, כועס חיימקה בתוך זה. חמורים, מה אתם מאכילים אותי בפסוקים? יש לי פסוקים משלי, ואיני צריך לכם. וכאן, לא בציוניות עסקינן שוטים. אינכם מבינים כלל לשון בני אדם. אתם יודעים רק מה שנאמר, והכל תלוי במזל. אולי גם בזה אינך כופר, אה? מתנפל עליו זליג. והוא מביא ראיה ברורה לאמיתות הפתגם הזה מהם, בית ירוח המנוח. ושמואל גרון המפלי. בואו ראה, המפלי... האומן יד שאין כמותו בישראל, מוסר להם את נפלאותיו למחירה. הוא הדבר כי עברים אתם ואינכם יודעים כלום מתנאי החיים. וזה כל האסון, משמיע חיים כאמרותיו. בערות ופחדנות,
וזה כל אסוננו. הדת מלמדת את האדם לבאר הכל על פי חוקי הטבע, תבינו? לדאוג לשכלול העולם הזה, לשנות את תנאיו, את תנאי החברה שבהם הכל תלוי. ואחינו בני ישראל, לא כולנו כמובן, יש אנשים, יש. אך אלה אדומים לכם, חרדים מכל עלי נרדף, מאמינים בכל הבל, והדבר מובן, פועלים אינכם. בתקיפות ועוז, ומניין לכם, בורג'ואים קטנים אינם יכולים להתמלא באידיאולוגיה של הפרולטריון. והחיים, יודעים אתם מה דורשים החיים בזמן הזה? היודעים אתם את המצב באמת? ואיפה אנו בעולם? החיים אינם שווים כלום. מתעורר הנדיל וקורא פתאום בקולו הניחר. כשמעיינים בדבר, לפי עניות דעתי, מוחי לא גדול, אבל מה לי חיים ותנאים, אני שואל, שואל אני. קחו אותי, אותי לדוגמה, קחה. אני אומר, אחרי כל הדברים, נו, הכל, אבל מה לי לעשות? לעשות מה לי? אמור לי, אדרבה, למדני. אין מה לעשות. יושב אני עתה וחושב, תמיד אני משבר את ראשי, ריבונו של עולם, בנאמנות, ירוק במחילה על כל דבריך חיים כאין לי כל אמונה בהם. נקלטים הם בי כקטניות בכותל. תקיפות, עובד, פועל, כל זה שמעתי מפיך פעמים אין מספר. אין כוח, ותו לא. ומה לי עובד, מה לי פועל? גם אני בעל מלאכה, ובעל מלאכה נקייה. ומה יש לי? החיים. צל עובר, חלום רע, אישה אין לי. התראה? הנה דוד ככבר פוער את פיו. תמיד הייתה לו פנייה בזה. יודע הוא מה שהוא צוחק. הא, מאין באת, הנדיל? צוהל דוידקה. מאין באת, אם אבלה? מטיפה סרוכה. היא, בעל בכי, מעולם לא ראיתי כזה. גם אני בלי אישה ובנים, המתונן אני? האומר אני קינות? מידתי היא אחרת. הרבי ציווה לשמוח, כמו שאומר בעל ביתנו רבי ירוחם נוח. יום כיפור, הארורה חסרה לו. עוד פני ימים כונן כילולי ארורתו היה חי בנעימים, ואתה? שירה חדשה. הלכם אבק טבק בעד אנשים כאלה, דברי רב דוד. אין דבר הנדיל, אל תעצב, או תספיק להעמיד י' בית שבטים, בין 30 לכוח. הנדיל משתתק ונפנה לו לקרן זווית. השיחה נמשכת. לאחרונה יבוא גם רבי ירוחם נוח וישמע הוא את אנחתו המותאמת. משיחים על דבר צוק העיתים, קלקול הדור, ימות המשיח, עולם הבא, השגחה פרטית, עד שדוידקן נמלח לשוב לקורבנו. תענית חולם כנראה הייתה להנדיל היום, יושב לו צער בעלי חיים. בעל הבית בוודאי ממעיט בסחירותו, דבר ידוע, מכיר הקורך. אבל מי זה יבקש ממך מין לבוא אלינו ולחרחר ריב? קורא זליג. הלא, אינך כופר בעיקר. אני אוהב להגיד את כל האמת. דום שיגאון כואר בו אבא בחס מעושה. מה אתם אומרים לתכשיטי? מתנפל על אנשים כחיה רעה. מין, אה? זהו שיגאון. המותר לחנות בן ישראל בשם זה? מה אתה מחניף לו? אומר זליג מתוך שיניים מהודקות, ומראהו נהיה לי מגוחך מאוד. אני אוהב את האמת. היי, זו אמת, שיגאון? נהנה רבי ירוחם נוח ממהלך העניין. איש ישר, הבן שלי. אבל איזו אמת? אי אפשר להכיש, חיימקה. הו, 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 הוא אמנם חופשי, מעט יותר מן המידה, אבל בכל זאת, צדיק וממך. זהיר אתה במצוות כיבוד אב, זהיר? וחיים כחיים יגיע כפיו. אינו עושה כל עוול בדברים שבין אדם לחברו. אין זאת חיים כה? אל תיתן לב לדברי השיגאון. שמע בקולי וספר לנו קצת חדשות. מה חדשות יוכל הלז לספר? מבטלו אבוליני. אין כל חדש תחת השמש. כן, נכנע רב ירוחם נוח מפני כתוב מפורש, ואף על פי כן, מה נשמע בעולם? מה כותבים בגזטין? חיים כמספר, עלילות דם, שערוריות, פרעות, הריגות,
קריזיסים, יציאות לאלפים במקל ותרמיל. הוא קורא הכל בנשימה אחת, ומשתדל להגדיל הרושם ופעולות המעשים. בחושו הטבעי הוא מרגיש שזה העולם, המתמלא בפרוטות פדיון, במחירת גידין ומזוזות, בתשלומי ריבית, בפתותי פת קיבר, במחלות ובגזרות הקיצור שולחן ארוך, אינו עלול ביותר להתרגש. די לשמוע רק את הנחתו המצויה של רבי יוחם נוח, ולראות כיצד הוא מנענע בראשו. עלילת דם, איי, איי, איי. בכדי להיווכח עד כמה לא במקומם הם כל הדברים והסיפורים, עד כמה למותר המה, עד כמה שתיקה יפה. והלכך, אם פתחת את פיך, ברור לפחות סממנים צועקים, הקדש את שעת הצבעים כפי יכולתך. ימי החורף ממשמשים ובאים, עולה קולו האגום של הנדיל, עם אום נופל בלב. עם אום, שעמום, גוער בו בעל הבית, מוטב שתאמר לי, למה הצל תשב מבלי כל עבודה? ערב שלם, מדוע לא תכתוב? אין כוח, רבי רוחם נוח, מה כוחי כי אכתוב גם במוצאי שבת? ישאל נא כבודו, מה אכלתי כל השבת הזאת? וגם תאבון לאכילה אין לך? מתלוצץ רבי רוחם נוח. אין, עונה הנדיל, בעצבות רצינית. הכל צוחקים. מהראוי היה לך הנדיל, מאיר חיים כבהשתתפות, לטייל מעט כל יום, לשאוף רוח צח. לטייל, מתעורר הנדיל? הט, לשמה. בריאות על ידי טיול? ואגב, לטיול עצמו דרוש כוח. למי יש כוח לטייל? מיום שיצא לפועל רעיונו של הנדיל לגרש את ארורתו, שב ונאור בו רצונו הקדום לעזוב גם את בית ירוחם נוח ולחפש את נקודתו. ובסוף הקיץ, משיהיו ימי אלול, כמעט שהוחלט הדבר בליבו. בנידון זה היה נוהג לשפוך שיחו לפני חיימקה. כשהיה זה האחרון מזדמן לו, היה הוא הנדיל נטפל אליו ומתחיל להתעונן על בעל ביתו המקצר את ימיו בפועל. ממש אין כוח לסבול עוד, אה? למה הוא מניחהו לרכב על גבו? מדוע הוא נכנע? אבל מה לו לעשות? לכתוב כמו שאחרים כותבים, אין בכוחו. ננעלו כל השערים, אין עיצה ואין תחבולה. התמרמר והתמרמר ואין תשועה. עליו לברוח מפה, לברוח. הוא טעה, טעות גדולה טעה. לא ציר לה איתה באוכריו, כי עם הבית הזה. הבית הזה, בוודאי, אבל גם לא בציר כל הגדולה. קיטון של מים קרים שופכת על הנדיל הערה זו. חומו יפוג, והוא עוזב את איש שיחו והולך לו בעצב. חצרות בית המדרש הומות, מין ריח של מחנק נפש, יחד עם מבול גשמים, עצבות, רגזנות ופירות רקובים יביא הסתיו על הבריות של הרחוב. והנדיל מתנהל לו לאיתו. טעון שברי מחשבותיו הישנות, טעות מרה, לא הנישואין אלא ביתו של רבי ירוחם נוח, הוא היה השטן האמיתי לחייו, ואילו ברח משם עוד בעת ההיא, כי אתה לא עונה לו כל רע. כן, ימים טובים היו לו, ולא ידע לחבבם ולהחזיק בם, לא ידע לסבול ולעבור בדומיה על חסרונותיה הקטנים של צירל. היא אמנם אישה בעלת חרון אף, פרנסותיו לא מצאו חן בעיניה, והסכמתה גופה להינשא לו הייתה גם כן על פי עצת קרוביה ואביה, אם אין לה, שנטפלו אליה. כל זה אמת במקצת, ואולם, בכל זאת, בהמשך הזמן, הייתה בוודאי מטיבה את דרכה. ואיך שיהיה, איך שיהיה, תו למיטב תנדו, תלמוד ארוך. ואתה, אתה עבד הכל. רבי רוחם נוח סיפר כי אביה, השמש בקלויז חיי אדם, חולה מסוכן, נוטה למות, והוא משאיר חזקתו בשמשות למי שיישא את ביתו הגרושה, ויש לחוש מאוד שהעניין ייפול בידי דוב יתקה. זה הסולל וסובה. לא לחינם, התחפש אז כאילו הוא ידידו של הנדיל, ונתן לו עיצה על גירושין. נוגע בדבר היה, הנבל,
בערמומיות של נחש הוא מפתח ואומר שאנשים כמותו, כהנדיל, אינם צריכים להיות בעלי אישה ובנים. כן, רק להם לבדם ניתנה הארץ. והנדיל נזכר שנית בגעגועי בחרותו תרם נהיה לבעל מלאכה. לא רע היה לו בכלל בבית המדרש, גם תקווה הייתה לו להשיג שם לאחר זמן איזו משרה, ובמשפחתו אמנם, ברוך השם, אין בעלי מלאכה עד היום. ואולם, הוא בחר בספרות, מלאכה נקייה וקלה, בדמותו כי זו הדרך הקרובה ביותר להשיג מטרתו ולמלא תשוקתו הלוהטת לישא אישה. ואתה? אתה אין טוב לו משוב אל בית המדרש ולהיות לפרוש. הוא יישא מזה לעיר הקטנה, ושם יוכל בדרך אגב גם להשתמש במלאכתו ולהסתכר קצת, וגם דאגת הפרנסה תוסר ממנו. היש לו טוב מזה? כן, מאדוני יצא הדבר. ריבונו של עולם בעצמו העיר את עיניו בעיצה טובה זו. שב בטוח באדם ושאול עיצה מבין איש. אתה, בתור פרוש, ימצא מנוס מבית רוחבו ומנהיגו. וגם, מי יודע, אפשר שצירל לא הייתה המוכרזת לו מששת ימי בראשית, והמיועדת האמיתית שלו יושבת אי שם. סוף סוף, הרי הוא צריך לישא אישה, הן לא יושב פנוי לעולם. אכן, כמה עלול ברנש לשגות. בייאוש כמעט שקיבל הצעת רבי ירוחם נוח שיהוהו הנדיל סובב בעיר עם תפילין ומזוזות כרובן ולוויל הנויסה, הוא ראה בזה לכאורה מעין גאולה ממצבו של עכשיו, מעין מנוס ומפלט. אבל לקוות לישועה מעיצותיו של רבי ירוחם נוח, היש לך שטות גדולה מזו? אז נולד במוחו רעיון חדש, להשיג תמונות יפות, כגון הכותל המערבי, מראה העיר פטרבורג, דרייפוס אל עמוד הקלון וכדומה, לסימן באספקלריה, והיה כל המבית ונתן לו מחצית אגורה. מה זה לפני איש? הנדיל נתן בליבו שבח והודיה להקדוש ברוך הוא שחלק לבריאה כמותו בינה. אבל במה דברים אמורים? אילולא מצא עיצה אחרת נאה מזו, הפרישות. ועוד התמונה ומכשיריהן מניין לו, והעיקר למסע ומתן כזה, לחזרה בעיירות וסיעת התיבה דרושות רגליים. האפשר לו, להנדיל, לסמוך על רגליו? הרי לו רגליים, חספי באלמלו במחילה. רב פייבל, השדכן למחצה, לן בבית רב ירוחם נוח. עסקים שונים היו לו בעיר, ובתוכם גם עניינו של הנדיל. זכות זו עמדה לו ליטול לעצמו משכבו של זה של הנדיל על ספסל השינה. זו הספה העשויה כמין ארגז קרשים שבתוכה, מתחת לטבלה, המכסה. תבן, מעלה צחנה ופשפשים. הנדיל נאנס לקחת את הטבלה, לתיתה על פני דופני כיסאות ולשכב. הוא כבר התקפל כעובר במאי אמו וכינס את רגליו סמוך לטבורו, מוכן ומזומן לתת שנת לעיניו, וכבר אמר ברכת המפיל, אלא שפשפשי המקום החדש, שלא הורגל עוד אליהם, לא נתנו לו מנוח. גלות, התרגז הנדיל ונתמלך חמלה לנפשו. זה פרי התגלגלו בבית זרים, בית אין לו, בשכנות הוא גר אצל רבי ירוחם נוח, כאילו מחמת רחמנות. בא איש ששמו פייבל, ומשיג את גבולו. אבל מיד נמלך הנדיל וזכר, מה פייבל זה לא אתה, ודעתו נתקררה קצת. רב פייבל משתדל אתה לטובתו של הנדיל. הוא אומר שאתה, רק אתה, בשעה שאביה קרוב למיטה, נקל להוציא הדבר לפעולות, והוא נוטל על עצמו תורך זה. הנדיל מתהפך מצד אל צד וגונח מפני עקיצות מוצצי דמו. לכאורה הוא מהרהר, משונה קצת, אך באמת, מה בכך? וכי יחידו בזה? וכי אין זה בנוהג שבעולם? וכי מעטים הם מחזירי גרושותיהם? וכי כהן הוא? וכשירד לאומקה דעניינה, כשידקדק היטב, הלא יכולו לראות בעליל, עין בעין, שהשגחה פרטית יש כאן. והראיה,
זה עידן ועידנים שהחליט החלטה גמורה לנסוע מכאן, ועדיין לא נתקיימה מחשבתו זו. סיבה גלויה עין לכאורה, אבל העין בזה יד מסבב כל הסיבות? והמאורה שהרה ביום שלפני זה, הלא לא יחיש גם חיים כבעצמו. אחר תפילת שחרית, והוא כבר היה מוכן לנסוע לקלבישוק, וכבר הייתה חבילה בידו, כבר עמד בחצר העגלונים, וכבר הושבה עם פייטל בעל העגלה הקלבישוקי, לא נשאר לו אלא לעלות לשבת על העגלה, ובערב, והנה הוא כבר בקלבישוק, ואין פייבל ואין כלום. אבל מעשה ניסים סעני, בעוד פייטל בעל העגלה עושה כובחו, מאספת נוסעיו, מזדרז בעצמו ומזרז אחרים, נחפז היה לירוק קלבישוק לשמוע דרשת המגיד מסקידל שבא לשם. והנה טרח, מות נשבר. בינתיים נזדמן לשם פייבל, והנדל נשאר. לב הנדל מתרקח, והוא שוכח גם את הפשפשים, גם את ספקותיו, עוצמו את עיניו, רואה לפניו את צירל, המתחבבת עליו כחלה חדשה, והוזה. אתה תהי אחרת, אתה ישכנו שלום ושלווה במעונם, אתה שניהם יודעים מה רע לאדם היות לבדו. פייבל מספר איך היא מלאה חרטה וכמה גדול רצונה לשוב אל בעל נעוריה. והוא? גם הוא אין לו צורך בשום דבר אחר. מה יחסר כשיהיה איש ככל האנשים, בעל לאישה? דוידקה יבוא אליו בימים טובים לשם כיבוד, רבי ירוחם נוח ידרוש לשכנו, לא יראה עוד את עצמו כעושה חסד עמו, אלא יבקשהו למסור לו את עבודתו. מצבו יהיה איתן, שמש בקלויז חיי אדם, הוא ינקם בשונאיו. דוידקה, אבל מה לו להנדיל ולדוידקה, ייקחהו הרוח. העיקר צירל, אשתו. רגלי הנדיל הקודחות מתמתחות על הטבלה הקרה. המיה רותחת תוחזהו, כולו, בצחוק על שפתיו הפעוטות, הוא ישן וליבו ער. פעם אחת הדבר היה מקץ י' א' חודשים למיום שהגיע הנדיל למטרתו, אחר קריאת התורה בשחרית, בשעה שעמד רבי ירוחם נוח בקלויז חיי אדם מעוטף בתלית ותפילין, והתפלל ותיקין, ניגש אליו הנדיל בסובבו לפני המתפללים בקופסת השמדש בידו, וענה ואמר, בבקשה, רב ירוחם נוח, כבודו יעשה לי החסד הזה. הלא גם עובד אני אצל כבודו ועליו לכבדני בביאתו. כבוד גדול יעשה לי, היום הברית. היום התענח רב ירוחם נוח אנחתו המודגשה מבלי דעת בעצמו על מה הוא נאנח. שמה מיני שהברי הנולד, ברוך השם. היי, רבי ירוחם נוח, נענה הנדיל בראשו הקטן, עבירה היא לקרוא תגר. הברי לא לגמרי. בל אחתה בשפתיי, כמעט שאין ילד כלל. אין בו כדי בריאה, פחות מכעדשה ובלי טיפת דם. אבל מה לעשות, הלא צריכים סוף סוף להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ואיתי מה איפך, אני אמרתי לשחוט עוד, וגם דיברתי על זה עם המוהל, לידע הדין מהו, ופתחה ציר שלי את פיה עליי. לכאורה, מה אני חייב? אבל לך ודבר עמה, יודעים אתם, קפדנית, רגזנית, בעלת פה, היי היי, ישמרנו הבורא. והילד חולה לדעתי, רבי רוחם נוח, חולה מסוכן, גוסס בלכתה בשפתיי. רציחה היא, גזלנות ממש. אוי לי, רבי ירוחם נוח, חלש הילד, מאוד חלש. רבי ירוחם נוח חלץ את תפיליו הגדולים והתחיל כורחם. שפתיו דובבו תפילת עלינו, שלא עשנו כגויי הארצות. וכשהגיע ל... ואנחנו, כפף ורקק. אחר כך נזדקף קצת, פנה לאיש שיחו וגנח. אוי, הנדיל, הנדיל. סוף הסיפור, הנדיל,
מאת יוסף חיים ברנר. כאן הגיעה לסיומה אסופת הסיפורים בחורף מאת יוסף חיים ברנר.